אחרי 40 שנה במדבר, après qu'ils sont passés 40 ans dans le désert, juste avant d'entrer en Israël, באו למשה רבנו 3 שבטים, ראובן, גד ומנשה, il y a trois tribus qui se sont présentées devant Moshe Rabbeinu et qui sont venus lui poser une question, la tribu de Gad, Reuven et Ménaché. ואמרו למשה רבנו, בבקשה, אנחנו לא רוצים להיכנס לארץ ישראל, אנחנו רוצים להישאר לגור בחוץ לארץ. Ces trois tribus sont venues juste devant Moshe Rabbeinu, ils ont dit, nous, s'il vous plaît, Moshe Rabbeinu, nous, on ne va pas rentrer en Israël, on va rester en dehors d'Israël. משה רבנו כעס, אמר להם, זה ארץ ישראל, ארץ הקודש, אתם לא רוצים להיכנס לארץ הקודש, איזה התנהגות זו? Moshe Rabbeinu s'est fâché dans un premier temps parce qu'il a dit quoi, nous, on a tout fait ça pour rentrer en Israël et vous maintenant, il y a l'occasion de rentrer en Israël et vous ne voulez pas, c'est quoi cette conduite? משה רבנו אמר להם, זה 40 שנה שאנחנו במדבר וחיכינו לרגע הזה להיכנס, ופתאום אתם אומרים לי שאתם לא רוצים להיכנס? Ça fait 40 ans qu'on attend pour rentrer en Israël et maintenant qu'on est sur le point d'entrer, vous dites, vous ne voulez pas rentrer? ואז משה רבנו אמר להם, אולי אתם רוצים להתחמק, אתם פוחדים מהמלחמה שנכבוש את ארץ ישראל, אז אתם רוצים להתחמק בשביל לא להילחם ולסכן את החיים, אתם רוצים להישאר בחוץ לארץ? Peut-être vous voulez éviter d'entrer en Israël parce que vous avez peur de la guerre. C'est pour ça que vous faites des porte-mottes pour essayer de ne pas rentrer, vous trouvez des prétextes pour rentrer parce que vous avez peur de la guerre. ומשה רבנו כעס עליהם כעס גדול. Moshe Rabbeinu s'est fâché très fort contre eux. באו אותם שבטים ואמרו למשה רבנו חס ושלום, אנחנו לא רוצים להתחמק מהמלחמה, אנחנו נלך ראשונים במלחמה, אנחנו נילחם ראשונים, אנחנו נעמוד ראשונים. אבל מה? מקנה רב, התורה הקדושה אומרת, מקנה רב, היה להם הרבה מקנה רב, הם אמרו למשה, אנחנו נילחם, נעשה את הכל, אבל אנחנו רוצים להישאר בחוץ. Ils ont dit pas du tout, ces trois tribus, ils ont dit pas du tout, on n'a pas peur de la guerre, on va vous aider, on va rentrer avec vous en Israël, on va mettre au premier, au front, on va faire la guerre avec vous. Mais nous avons, donc c'est pas du tout ça, c'est que nous avons un mikné rab, c'est-à-dire un grand bétail. C'est pour ça qu'ici il y a des terres magnifiques pour le bétail, on veut rester en dehors d'Israël. וככה באמת הם עשו, אחרי שמשה רבנו נפטר ויהושע בן נון כבש את הארץ, הם הלכו ונלחמו עד שחילקו את כל ארץ ישראל לכל השבטים וכולם ישבו וגרו והיו כמו שצריך, רק אז הם הלכו לחוץ לארץ לגור. הם לא התחמקו, הם הלכו ונלחמו ועשו הכל כמו שצריך, אבל מה? ביקשו לגור בחוץ. Ils ont été droits, c'est ce qu'ils ont fait à la fin. Ils sont rentrés en Eretz Israël, ils ont fait le combat pour conquérir Eretz Israël, ils étaient en première ligne. Une fois que tout le monde est bien installé, ça a pris beaucoup d'années, seulement à ce moment-là, ils sont revenus, eux, en dehors d'Israël, à l'endroit où ils voulaient être au départ. Mais ils n'ont pas fait ça pour ne pas faire le combat. ומה התורה הקדושה מספרת לנו? שהם זכו, שבט ראובן, גד וחצי מנשה, הם זכו שמשה רבנו, מתי שנפטר, היה קצת, כתוב במדרש מפחיד שמשה נפטר בחלק של ראובן, והקדוש ברוך הוא הרים את הגוף של משה רבנו ולקח אותו באזור של גד ומנשה וקבר אותו איפה שמשה קבור, שהקדוש ברוך הוא השכינה לקחה את הגוף של משה, העבירה אותו את המקומות האלה. השבטים האלה זכו שהגוף של משה היה במקום שלהם ומשה נקבר בשטח שלהם בחוץ לארץ. Alors, il dit qu'il y a un midrash extraordinaire, c'est que le mérite qu'ils ont tenu parole, Akash Baruch Hu, comment il leur a récompensé? Quand Moshe Rabbeinu il est mort en dehors d'Israël, justement dans le territoire de ces tribus-là, de Reuben, Akash Baruch Hu, il a pris le corps de Moshe Rabbeinu, il l'a mis un peu dans le Gad et un peu dans Ménaché. Donc ils ont bénéficié, entre guillemets, d'avoir le mérite que le corps de Moshe Rabbeinu soit un peu, à un moment donné, dans leur territoire, à ces trois-là. צריך להקשות קושיה חזקה. מה המשותף לשבט ראובן, לגד ומנשה, שזכו שמשה רבנו ייפטר בשטח שלהם, שאלה אחת, ושאלה שנייה, למה הם כל כך התעקשו לו להיכנס לארץ ישראל? מה? למה? שתי שאלות. שאלה ראשונה, מה מיוחד, מה הקשר של שלושתם שהם זכו שמשה ייקבר בשטח שלהם? ושאלה שנייה, מה הם התעקשו כל כך שלא רצו להיכנס לארץ ישראל? Le Rav pose deux questions. Premièrement, quel est leur mérite pour avoir justement cette chance-là, cette bras extraordinaire d'avoir que le corps de Moshe Rabbeinu va être dans leur territoire à ces trois-là? Qu'est-ce qu'ils ont fait de spécial? Qu'est-ce qu'ils ont de spécial, ces trois tribus-là, pour avoir ce mérite-là? Et deuxième question, c'est
pourquoi finalement ils n'ont pas voulu rentrer en Eretz Israël? Pourquoi ils ont tellement insisté pour rester en dehors? שתי שאלות. Deux questions. בעזרת השם, בזכות התשובה, בזכות התורה הזאת, שהשם, כל אחד שיש לו בלב איזה משהו, שהשם יפתח את כל הטוב לכולנו. Par le Bisrout de ce Dvar Torah, si quelqu'un il a un problème dans son cœur, Bisrout Zé, Akash Baruch Hu, il va lui ouvrir, il va lui solutionner ses problèmes. בנימין עמר הצדיק שמתרגם כל שיעור, שהיום לא יכול להיות איתנו, שיהיה לו ברכה ושמחה. כל האנשים הצדיקים והאהובים, השם יפתח לכולם את כל השערים, את כל שערי שמיים בעזרת השם. Alors, Rabbi Benjamin, qui normalement fait la traduction, malheureusement n'a pas pu être là aujourd'hui, le Rav l'a béni, et le Rav aussi nous bénit à nous, que Bezrat Hashem, pour le fruit de ce Dvar qu'il va faire maintenant, que Baruch Hu nous ouvre toutes les portes, dans tout ce qu'on a besoin, toutes les portes du ciel. מי שאשתו בהיריון, שאשתו תלד בשלום. מי שאשתו עוד לא בהיריון, שאשתו תיפקד. מי שאין לו פרנסה, שיהיה לו פרנסה. מי שיש לו בעיה, שיפתחו לו השערים. מי שצריך זיווג, יזכה לזיווג. כל הטוב השם ייתן לכולם בעזרת השם. Celui qui n'a pas d'enfant, celui qui n'a pas, que sa femme n'est pas enceinte, qu'elle tombe enceinte, celle qui est enceinte, qu'elle accouche, celle qui a pas de parnassa, que je beaucoup de parnassa, toute la santé, tout ce que vous désirez, vous avez besoin, celui qui a un problème, à Akash Baruch Hu, il va lui ouvrir. אתם צדיקים אהובים עליי כמו משפחה שלי. יוסף זה משפחה שלי. אשתו זה משפחה של אבו חצירה, המשפחה שלנו. יוסף זה, אני אוהב אותו כמו אח שלי. יצחק יקר לי כמו בן. כל אחד אהוב. משה זה 20 שנה קשר. חי, אור, פנים של אור. סטפן, אדם מיוחד, כל אחד, כולם טובים, כולם מיוחדים, טובים, אתם אנשים מיוחדים, תדעו, אני מודה לקדוש ברוך הוא שהכרתי אתכם, אתם אנשים מיוחדים, אנחנו מרגישים בנשמה שזה קשר מהשם, קשר עמוק מהשם. Le Rav dit qu'il a un lien avec nous comme un lien familial. Il y a ici des gens que le Rav connaît qui connaissent le Rav depuis longtemps. Et ils sont que chacun ici, c'est quelqu'un de particulier. Et il remercie Akash Baruch Hu de nous connaître, est très content de nous connaître. Et il a une très grande affection envers nous. אז אולי אפשר לפרש ולומר יסוד גדול, לתרץ, לומר יסוד גדול. מה אנחנו רואים אצל משה רבנו? כל החיים של משה רבנו היה ענווה בפשטות וצניעות גדולה ביותר. משה רבנו, יסדרו לכיסא שיש. כל החיים של משה רבנו, אנחנו רואים על משה רבנו ענווה, פשטות, צניעות. משה רבנו היה אדם הפשוט ביותר, הענב ביותר שיש בעולם. On voit dans Moshe Rabbeinu trois choses extraordinaires, trois qualités fabuleuses. C'est la modestie, quelque chose d'inimaginable, la pashtout, la simplicité inimaginable, et la sniout, il était très réservé. C'est à peu près des choses qui se rejoignent, mais c'est à un niveau extraordinaire. Et vu la personne que c'était, c'est incroyable qu'il avait une discrétion, une humilité pareille, c'est extraordinaire. נחשוב איזה בן אדם זכה שאלוקים ידבר איתו כמו חבר. משה רבנו היה מדבר עם הקדוש ברוך הוא כמו אבא ובן, הוא הגיע למה שאף אחד לא הגיע. Qui peut dire qu'il parlait avec Akadosh Baruch Hu comme un père envers son fils ou un ami avec un autre face à son ami, il parlait comme ça avec Akadosh Baruch Hu. Qui arriva à ce niveau-là? זה בן אדם, מה זה בן אדם? זה כלום, טיפה סרוחה, בן אדם זה כלום. משה רבנו הגיע לדרגה לדבר עם אלוקים ואומר לאלוקים, תראה לי את הפנים שלך. אלוקים אומר לו, כי לא יראני אדם וחי, אי אפשר לראות אותי, אתה תראה רק את האחורה של התפילין שלי. משה רבנו הגיע לדרגה כזו. Moshe Rabbeinu, qu'est-ce que c'est un être humain? Comment un être humain il peut arriver à dire à Akadosh Baruch Hu, je veux te voir, je te parle, fais-moi voir ta face. Akadosh Baruch Hu dit, je peux pas voir ta face, je te montre le kesher chet tefillin que j'ai ici. C'est des choses extraordinaires, c'est impensable si on réfléchit un petit peu. Comment un lien comme ça entre Moshe Rabbeinu et Akadosh Baruch Hu, alors que c'est un être humain, c'est fabuleux. ומשה רבנו אפס גאווה. משה רבנו זéro d'orgueil. הוא אומר, ואנחנו מה? משה אומר, אני כלום, אני אפילו לא, אני כלום, ואנחנו מה? אני כלום. משה רבנו לא החזיק בעצמו כלום. Moshe Rabbeinu, à un moment donné, il a dit, nous, qu'est-ce que nous sommes? On n'est rien de rien. Une anava, une humilité extraordinaire. הגמרא אומרת, ניקח אדם שכל הגוף שלו צרעת וחולה ופצעים ושפל, משה רבנו היה מרגיש את עצמו יותר נמוך ממנו.
Si on prend quelqu'un qui est blessé, qui est malade, qui a des maladies de peau, qui est moche, qui sent mal, qui est négligé par tout le monde, Moshe Rabbeinu se sent encore plus humble que cet homme-là. ונראה איזה גודל של משה. התורה אומרת שמשה היה לובש מסכה בפנים. למה? כי הפנים של משה היו אור, אם היו מסתכלים על הפנים של משה היו יכולים להתעוור. אז משה לבש מסכה. Moshe Rabbeinu, il avait un voile sur le visage parce que son visage brillait. Et si quelqu'un voyait le visage de Moshe Rabbeinu sans le voile, il pouvait devenir aveugle. Alors il mettait un voile. Vous voyez encore la modestie, et la force intérieure, la puissance intérieure et la modestie en nous. ומאיפה, למה הפנים שלו היו אור גדול? Et pourquoi Moshe Rabbeinu, son visage brillait? מתי שמשה רבנו כתב את התורה בראשית, ברא אלוקים וכולי, הוא הגיע לספר ויקרא. ואז השם אמר לו, תכתוב ויקרא השם אל משה. משה רבנו אמר, מה זה ויקרא השם אל משה? איך אני אקרא כזה דבר? מה, השם קורא לי? מי אני? ואז משה רבנו כתב א' קטנה. מתי שגמר משה לכתוב את התורה, מהאלף הקטנה נשאר קצת דיו בקולמוס של הקדוש ברוך הוא של התורה. ואז משה אמר להשם, מה אני אעשה בטיפה דיו שנשאר? השם אמר למשה, זה שלך, תעשה מה שאתה רוצה. משה לקח את הטיפה, שפך אותה על הפנים שלו. ומשם נהיה לו אור, שמי שהיה מסתכל עליו היה מתעוור. C'est extraordinaire. Le Rav dit, comment ça se fait que le visage de Moshe Rabbeinu brillait? Akash Baruch Hu, il a préparé Moshe Rabbeinu de langue pour écrire toute la Torah. Et à un moment donné, il a écrit Sefer Bereshit, Shemot. Au début de Vayikra, Akash Baruch Hu dit Vayikra Hashem el Moshe. Hashem appelait Moshe. Moshe, il a dit, comment moi je peux écrire qu'Hachem m'appelle? Ça n'allait pas avec sa modestie. Il a écrit Vayikra avec un petit aleph. Au lieu de mettre un aleph normal, il a écrit un petit aleph. Et donc à la fin, il lui restait donc un peu d'encre, puisque au lieu d'écrire un aleph normal, il a écrit un petit aleph. Il était une toute petite goutte d'encre. Moshe Rabbeinu, il a dit à Akash Baruch Hu, une fois qu'il a écrit toute la Torah, qu'est-ce que je fais avec cette petite goutte d'encre? Akash Baruch Hu, il dit, c'est à toi, tu fais ce que tu veux avec. Moshe Rabbeinu, il a pris cette encre, il se l'a mis sur le visage, et avec ça, son visage, il a brillé définitivement. ומשה רבנו, אין אדם ענב כמוהו, ומשה רבנו עם הענבה שלו לימד אותנו מה זה ענבה, איך צריך ללמוד, איך צריך להתנהג ענבה. Moshe Rabbeinu, c'est la perfection dans l'humilité, et de Moshe Rabbeinu, on peut apprendre c'est quoi, comment arriver à l'humilité, c'est quoi l'humilité, la perfection dans l'humilité. וככה המשנה בפרקי אבות, משה קיבל תורה מסיני. מה זה משה קיבל תורה מסיני? בזכות מה משה רבנו זכה לקבל את התורה מסיני. מה זה סיני? סיני זה ההר הקטן ביותר. סיני זה היה, בצרפתית אומרים אונקטי, קטן, היה הר קטן. ומשה רבנו כמו סיני היה מרגיש את עצמו קטן, לכן משה קיבל תורה. כי הוא היה כמו סיני, היה מרגיש קטן. La Mishnah dit Moshe a reçu la Torah de Sinaï, et c'est une allusion pour dire que le mont Sinaï étant une petite montagne, en se diminuant lui-même comme le mont Sinaï, une toute petite colline, c'est comme ça, grâce à ça, qu'il a eu le mérite de recevoir la Torah, par sa modestie. ואם נסתכל, משה רבנו נפטר, איפה זוכה משה רבנו להיקבר? משה רבנו נקבר עם השלוש שבטים, ראובן, גד ומנשה. Au moment de sa mort, Moshe Rabbeinu, on voit où est-ce qu'il est enterré. Il est enterré. Il va passer dans les trois territoires de Reuven, Gad et Shevatim. Ces trois tribus-là qui n'ont pas voulu rentrer en Eretz. נסתכל על ראובן. Voyons, parlons de Reuven. ראובן הבן הבכור של יעקב אבינו. C'était le Bechor de Yaakov, l'aîné de Yaakov Avinu. יעקב אבינו, מתי שמברך את הילדים שלו לפני שנפטר, אומר ראובן בכורי, אתה ראשית אוני, יתר שאת ויתר עוז. יעקב אבינו אומר, ראובן, אתה הבן הבכור שלי, בכור יתה ראשית עוני. מה זה ראשית עוני? הטיפה הראשונה שיצאה מיעקב אבינו בגיל 80 וכמה, יעקב אבינו בגיל 80 וכמה התחתן עם רחל ולאה, הטיפה הראשונה של יעקב אבינו, מזה נולד יעקב, מזה נולד ראובן. יעקב אומר, ראובן בכור יתה ראשית עוני. היה הבן הבכור של יעקב אבינו, הטיפה הראשונה של יעקב אבינו. זה היה ראובן. Yaakov, quand il a béni ses enfants avant de mourir, il a commencé par Reuven, qui est son Bechor. Il lui dit, Bechor, tu es mon Bechor, et tu es ma première goutte de semence qui est sortie de moi. À 80 et quelques années, il a la première goutte de semence qu'il a eue dans sa vie, et ça a donné Reuven. C'est ça la bracha qu'il lui fait, pour dire qui c'était. יעקב אבינו יש לו 12 ילדים, מי הבכור, מי החשוב? הבן הבכור זה הכל. הבכור של האדם זה ההמשך של האדם. הבן הבכור של האדם זה ההמשך של האדם. ראובן היה צריך להיות ההמשך של יעקב אבינו. ויעקב אבינו
לוקח את יוסף, שם אותו מעל ראובן. לוקח את יהודה, שם אותו מעל ראובן. ממש מתנהג לראובן כמו שהוא לא בכור, בצורה קשה ביותר. וראובן אף פעם לא אמר מילה, אף פעם לא התלונן, אף פעם לא רב, אף פעם לא אמר נפגע. אני הבכור, יושב בין כולם, תמיד יעקב שם אותו בסוף. אתה לפני, אתה לפני, אתה לפני, כל הדברים הוא אחרון, אחרון, אחרון. אף פעם ראובן לא אמר מילה, אף פעם ראובן לא התלונן, אף פעם ראובן לא, כלום לא אמר. Quand Yaakov il va bénir Reuven, il va voir normalement l'aîné, c'est celui qui est la prolongation, la continuité du père. Et on aurait pu s'attendre que Reuven il prenne les plus grandes brachot. Qu'est-ce que fait Yaakov? Il prend Yosef, il lui donne des brachot plus importantes que Reuven. Il prend Yehuda, il donne des brachot plus importantes que Reuven. Il y a quelque chose d'extraordinaire, Reuven ne bronche pas. Il dit rien. Alors qu'il aurait pu dire, mais moi je suis le Bechor. Il dit rien, il est en dessous, et il laisse la place à d'autres qui sont plus jeunes que lui et qui lui prennent sa place. Yaakov il a décidé comme ça, il dit rien. ראובן, אם נסתכל בתורה, הוא לא קיבל אף שבח, אף קומפלימנט, כלום מיעקב אבינו, אף פעם. Et si on voit dans la Torah, jamais Reuven n'a reçu un compliment de son père, Yaakov. ונסתכל, אף פעם ראובן, בכל התורה כולה, לא התלונן, לא צחק, לא רב, לא נפגע, לא, כלום, קיבל את זה בשמחה, מה שאבא אומר יעקב, טוב, הכל טוב. La décision de son père de le mettre plus en premier et de mettre d'autres avant lui, il a accepté sans grogner, sans se plaindre, sans se disputer, sans rien dire. Il a accepté sa décision de mon père, parfait. זה דבר שנורמלי שאם אדם לא מכבדים אותו, מכבדים את כולם. אדם קצת נפגע, ראובן, כלום. Alors encore plus fort, non seulement il n'a rien dit, mais il ne s'est même pas vexé intérieurement. C'est la réaction naturelle quand quelqu'un il vient, il te prend ta place, tu dis hey, oh, ça va pas. Il n'a rien dit, il a même pas ressenti quelque chose, il a rien dit, il a rien ressenti. מה אנחנו רואים שראובן מלמד אותנו מה זה מידת הענווה, שבן אדם בכור ממש מבזים אותו, אין לו אף טענה, כלום. מידת הענווה גדולה אצל ראובן. Justement, on voit dans Reuven une mida de modestie, parce que justement, on lui prend sa place, on lui donne, il aurait pu se plaindre, il ne dit rien, il accepte tout. C'est ça la modestie. אם נסתכל השבט השני שבא לבקש לא להיכנס לארץ ישראל, ראובן וגד ומנשה. נלך למנשה. מי היה מנשה? הבן של יוסף הצדיק. יוסף הצדיק היה לו שתי בנים, מנשה ואפרים. הבן הבכור זה מנשה, הבן הקטן זה אפרים. יוסף הצדיק מקרב את אפרים, נותן לאפרים את הברכות, משבח את אפרים, מגדל את אפרים. מנשה מדלג עליו. Prenons le deuxième famille, la famille de Ephraïm. La famille de Ménaché, pardon. Yaakov, quand il a fait la bénédiction au fils de Yosef, il avait le Bechor de Yosef, Ménaché et Ephraïm. Et voilà que Yaakov, il bombarde de brachot. Le plus jeune, et Ménaché ne dit rien. Même histoire, les brachot, au lieu de venir sur lui, il a une certaine priorité, il est l'aîné, les brachot vont sur Ephraïm et Ménaché, il ne dit rien. Encore une fois, on voit la modestie. Il accepte ce qui se passe. יעקב לפני שנפטר מברך את הילדים של יוסף, את מי הוא משבח יותר? את אפרים. מנשה שותק, כלום, לא מדבר כלום. À la fin, quand Yaakov va bénir les enfants de Yosef, il bénit Ephraïm et il ne dit pas grand-chose sur Ménaché, et Ménaché ne lui dit rien, il accepte. מה אנחנו רואים? מנשה לא מתלונן, לא מדבר, לא צועק, כלום, מקבל את זה באהבה גדולה. Il accepte tout avec amour, ni se plaint, ni grand, ni dispute, il accepte tout ce que son grand-père dit. השבט השלישי שהיה וביקש לגור בחוץ לארץ, מי זה? שבט גד. La troisième tribu qui n'a pas voulu rentrer en Israël, c'est la tribu de Gad. מי זה גד? גד היה בן של בילה. ליעקב אבינו היה 4 נשים, לאה ורחל, בילה וזלפה. גד היה בן של בילה. וגד לא שם, מתי שחילקו את השבטים ללכת במדבר, יעקב אבינו חילק איך השבטים ילכו, איך שיעקב אבינו צייר את הלוויה שלו. הוא אמר בלוויה שלי, פה יישב שבט זה, פה יישב שבט זה. כל 4 שבטים, יעקב אבינו עשה להם דגל במקום אחד. פה 4, פה 4, פה 4, פה 4. וכל שבט, באחד מה4 הוא היה מוביל. שבט גד, יעקב אבינו, הוא היה הבכור של בילה, יעקב אבינו לא נתן לו להיות עם דגל. למי הוא נתן? לדן.
וגד שתק, גד לא התלונן, שתק, לא אמר כלום, לא אמר גם אני רוצה דגל, גם אני רוצה כבוד, אפילו שהוא היה בן בכור של בילה, הוא שתק ולא אמר כלום. Le Rav nous dit que Yaakov avait 4 femmes, Rachel, Léa, Bila et Zilpa. Bila, son aîné, c'était Gad, et après il a eu un autre enfant. Quand Yaakov, avant de mourir, il a dit, comme ça vous prendrez dans mon cercueil, ici 4 tribus, 4 garçons, ici 4 garçons, ici 4 garçons, ici 4 garçons. Et de la même façon, vous prendrez mon cercueil, soit au nord, soit au sud, 4 comme ça. La même chose aussi, quand on se déplacera dans le désert, il y aura 3 tribus là, 4 tribus là, 3 tribus là, 3 tribus là, 3 tribus là, 3 tribus là. La même façon dont on a porté le cercueil, la même disposition on avait dans le désert. Maintenant, chaque fois où il y a 3 tribus, dans les 4 côtés, il y avait un porteur de drapeau. Normalement, Gad devait être, étant l'aîné d'une des 4 femmes, au moins porteur de drapeau. On a donné le drapeau des 3 où il était à quelqu'un d'autre que lui. Il n'a rien dit. מה אנחנו רואים בשבטים האלה, ראובן, מנשה, גד, הם היו שבטים שגם אם פוגעים בהם וגם אם מזלזלים בהם, הם לא מתלוננים, הם שותקים. On a vu donc un point commun extraordinaire dans ces 3 tribus, Reuven, Gad et Ménaché. Même si on leur fait des choses qui apparemment sont injustes, ils ne disent rien, ils ne se plaignent pas, ils acceptent, ils se taisent. אז יעקב, משה רבנו, איפה רצה להיקבר ואיפה הם רצו שישאר, למה הם רצו להישאר בחוץ לארץ? הם הבינו שמשה רבנו לא ייכנס לארץ ישראל, הם הבינו שמשה רבנו יקבר בחוץ לארץ. אמרו אותם שבטים, מה הרב שלנו הגדול משה רבנו ימות, יקבר בחוץ ולא יהיה לבד, לא יישאר איתו אף אחד? אנחנו רוצים להישאר בחוץ, שמשה רבנו יקבר בשטח שלנו, והקשר שלהם למשה רבנו זה המידה הזאת שגם אם פוגעים, גם אם מביישים, ענווה, שותקים, מקנה רב, היה להם קניין מקנה ברב שלהם, בהתנהגות של הרב שלהם, בענווה של משה, שם היה הקניין שלהם. Alors maintenant on voit le point commun entre Moshe Rabbeinu et ces 3 tribus, et on comprend maintenant pourquoi ces 3 tribus n'ont pas voulu rentrer en Eretz Israël. Elles se sont dit, Moshe Rabbeinu ne va pas rentrer en Eretz Israël, on va le laisser dehors tout seul, il va être enterré comme ça parmi les goïms. Nous allons nous installer nous en dehors d'Eretz Israël. Et le point commun qu'ils ont avec Moshe Rabbeinu, c'est justement cette anava, cette modestie, de rien dire. Donc ils avaient un point commun, et en plus de ça, eux aussi, ils ont voulu honorer Moshe Rabbeinu, qu'ils soient enterrés sur leur territoire. Et quand ils ont dit Yesh, Lanu Miknerav, on a une grosse un gros bétail. Kinyan Barav. Ça peut aussi se comprendre Kinyan Barav, c'est-à-dire nous voulons acquérir notre maître. Miknera, ça veut dire un gros bétail, mais ça peut dire aussi acquérir notre maître. Nous voulons que le corps de notre maître soit enterré dans notre territoire. Et pourquoi eux? Parce qu'ils avaient la même qualité que Moshe Rabbeinu, la modestie, d'accepter, même si c'est des choses qui paraissent injustes, ils acceptent, ils ont une anava, ils ne se plaignent pas. Donc on voit, et le point commun, on comprend pourquoi ils ont voulu rester enterrés en Eretz Israël et pourquoi Moshe Rabbeinu aussi il a voulu être avec eux. רבי חי, בזכות התורה הזה, אני נותן לך הבטחה, שנה הבאה יהיה לך בן זכר. הבטחה, הבטחה. בזכות הדבר תורה הזה, שנה הבאה יהיה לך בן זכר. ידע, זה דבר תורה קדוש שלא יודעים, זה אור חדש לעולם. בזכות האור החדש הזה, הבטחה. פרומיס, כך אומרים באנגלית. Promets que tu auras un enfant. Il te promet que dans les 12 mois tu auras un enfant, il te promet. חידוש תורה שאין את זה, זה משהו חדש בעולם. Par le mérite de ce Dvar Torah qui est extraordinaire, qui est une lumière nouvelle qui est venue dans le monde et qui est un Dvar Torah extraordinaire, tu auras Bezrat Hashem. Le Rav te promet que dans les 12 mois tu auras un garçon. רבי חי, בשובה ישראל יש 10,000 של תלמידים, אין אברכים, תלמידים, כל מי שסביבנו, השם פקד את כולם בבנים, אין אחד שלא נפקד. בהבטחה, יש לך בעזרת השם בן זכר בקרוב. Amen. Le Rav a dit que parmi tout son entourage, il n'y a pas un seul dont l'épouse n'a pas eu d'enfant. בשובה ישראל, כל מה שרוצים בסוף משיגים. הכל. Dans Shuvah Israël, tout ce qu'on veut, on obtient Bezrat Hashem. ישועה, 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 ישועה. Il t'a promis le Rav. מי רוצה לשאול משהו? לשאול משהו? הבן של משה סלם צדיק, אני אוהב אותך. Il parle de toi.
אני אוהב אותך צדיק, בן של משה סלם, פוזן השם קסטיון? ישמור אותך, ירים אותך למעלה, למעלה, למעלה. איפה אלי? איפה אלי דדון? איפה? Elie Dadon. אני אוהב אותך צדיק, אתה טוב, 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 השם תודה רבה, השם ישמור אותך, ירים אותך השם למעלה, למעלה. נו, מי רוצה לשאול, לומר דבר? יואל צדיק, אתם רוצים לשאול, להגיד משהו? יופי, מישהו רוצה, מישהו היום שאל משהו, לא ענינו לו? בקבוצה, בדברי תורה, מי שאל? יש לי שאלה. כן, צדיק. שמעתי לא יודע אם זה אמת, אבל כשיפן הם משבט גד, זה נכון? שמעתי ככה. אולי. כתוב שהמלך אשור ערבב את העולם. אי אפשר לדעת מי עמלק, מי לא עמלק, מי ערבב את העולם. ערבב את כל... למשל רש"י כותב, מה זה עמלק? רש"י אומר, גרמניה של היום. ככה רש"י אומר, רש"י כמעט לפני 1000 שנה. רש"י כותב על עמלק, זה גרמניה של פעם. רש"י מסכת שבת. מי? תתרגמו צדיק. Monsieur a demandé est-ce qu'il a entendu qu'au Japon il serait d'une tribu Israël, le rabbin dit je sais pas, mais une chose le rabbin dit c'est que le roi d'Assyrie a mélangé tous les peuples. On ne peut pas savoir aujourd'hui qui et de quelle source à la base. On ne sait pas. Maintenant le rabbin rapporte quelque chose d'extraordinaire, c'est que Rashi, qui a vécu il y a 1000 ans, il a écrit dans son commentaire où est Amalek, il a écrit Begarmamania. C'est qu'à l'époque on disait comme ça l'Allemagne, Germania on dit aujourd'hui, mais c'était Germamania. Comme ça Rashi il a écrit Germamania, Amalek il se trouve en Allemagne. Il y a 1000 ans. Il y a 1000 ans. הסיפור שנספר על רש"י יהיה בעזרת השם להצלחה של האיש הזה שהוא איש מיוחד וצדיק וטוב. Je vais raconter maintenant une histoire sur Rashi, et ce sera un saut pour toi, avec tu es un homme très bien. אנחנו אוהבים אותו, פנים טוב, חוכמת אדם תאיר פניו. איך נולד רש"י? רש"י היה קדוש, קדוש, קדוש. אין אדם שזכה לפרש את כל התורה כמו שרש"י זכה. רש"י עשה מה שאף אחד לא עשה. Je leur demande, comment il est né Rashi? Rashi, c'est quelque chose d'extraordinaire. Il a commenté toute la Torah. Qui a commenté toute la Torah comme Rashi? C'est extraordinaire, c'est impensable ce qu'il a fait. C'est צרפת זכתה שהוא היה בצרפת. Il vivait en France. À 3. À 3. C'est extraordinaire, il a commenté tout. הוא לא כתב כלום, כל דבר שהוא כתב, 7 פעמים הוא כתב לפני עד שהוא הוציא את זה. Et avant de sortir un commentaire, il a fait 1 fois, 2 fois, 3 fois, jusqu'à 7 fois. À la fin de la 7e fois, il a accepté. Mais il n'y a pas une chose qu'il a écrit avant d'avoir 6 ou 7 fois. Rectifier, כל simplifié. משה סלם, אח שלי הצדיק, כל התורה, מבראשית עד כל הגמרא, כל הש"ס, הכל. אין בן אדם שעשה מה שרש"י עשה. Personne n'a fait comme Rashi. Il a commenté la Torah, la Gemara. Tout, il a tout commenté et on ne pourrait pas comprendre, comme vous avez dit, on ne pourrait pas comprendre sans Rashi. מישהו יכול להגיד לנו משהו שעשה כמו רש"י? אין. Personne n'a fait un travail tellement géant comme Rashi. אנחנו לא מדברים על תנאים, רבי שמעון בר יוחאי, תנאים זה משהו אחר. יש בעולם דרגות. היה דרגות, היה את התנאים, את האמוראים, רש"י ראשון, דברים שעוד השכל 1000 שנה, תנאים רבי שמעון וכך זה 3000 שנה, 2500 שנים, זה דברים שאי אפשר להבין בכלל. אנחנו לא יכולים להבין מה זה רבי שמעון בר יוחאי, מה זה רבי מאיר בעל הנס, אי אפשר להבין את זה בכלל. אנחנו מדברים על 1000 שנים, שבן אדם ברמה של 1000 שנים, רש"י אף אחד לא עשה כזה דבר. Le Rav dit, ne parle pas bien sûr des Tanaïm qui ont vécu il y a 1500 ans, il y a 2000 ans, comme Rabbi Shimon bar Yochai et Rabbi Meir, on ne peut même pas nous comprendre la valeur de ces gens-là, la dimension de ces gens-là. On parle de quelqu'un qui a vécu il y a 1000 ans, on va dire, on peut à peu près comprendre. Et regardez ce qu'il a fait Rashi. Personne n'a fait comme Rashi, d'écrire sur tout, dans tout, et sans lui on ne comprend rien. אבא של רש"י לא היה לו ילדים. Le père de Rashi n'avait pas d'enfant. והיה לו צער גדול שאין לו ילדים. Il était très malheureux de ça, de ne pas avoir d'enfant. הוא היה מוכר יהלומים, זו העבודה שלו הייתה. Son métier c'était de vendre des pierres précieuses. יום אחד רצו באיזשהו מקום שעובדים עבודה זרה, רצו לקנות יהלום גדול, יקר, הכי יקר בעולם, בשביל לעשות בזה עבודה זרה. Il y a des gens qui faisaient Avodah Zara, ils ont voulu acquérir une pierre.
תזהרו בתרגום, לעבודה זרה. Ils ont voulu faire de l'idole, des gens qui faisaient de l'idolâtrie, ils ont voulu pour leur idole chercher une pierre précieuse. Et donc ils vont venir s'adresser au père de Rashi, mais chercher une pierre précieuse pour leur idole. משהו להשתחוות לזה עבודה זרה, והוא לא רצה למכור יהלום, הוא לא רצה למכור את זה לעבודה זרה, בשום פנים. הוא אמר, אני מוכר דברים, אני לא רוצה למכור יהלום לעבודה זרה, זה לא רוצה להרוויח מזה כסף. Il ne voulait pas vendre une pierre précieuse qui va servir à l'idolâtrie. C'est contre Hachem de faire une chose pareille, donc il s'est refusé de faire ça. המלך התחיל ללחוץ אותו לקנות את היהלום הזה, זה היה יהלום יקר, עולה סכומים עצומים, היהלום הכי גדול בעולם. Le roi a commencé à lui mettre une pression extraordinaire parce qu'il voulait cette pierre pour l'idolâtrie et c'était une pierre qui valait une des plus grosses pierres précieuses du monde, des plus chères pierres précieuses du monde. והוא לא רצה, היה מתחמק, שורף עוד שבוע ועוד חודש ועוד שבוע, היה מתחמק. יום אחד המלך קרא לו להביא אותו בכוח אליו לארמון ולהביא לו את היהלום. Et lui, le père de Rashi, il faisait des ruses pour éviter le problème, pour gagner du temps. Il gagne une semaine, 2 semaines, pour gagner du temps. À la fin, le roi s'est énervé contre lui, il lui dit, tu viens dans mon palais avec la pierre précieuse, tout de suite. היה צריך לנסוע באונייה בשביל להגיע לארמון. Il devait prendre le bateau pour rejoindre le palais du roi. השומרים של המלך הלכו איתו ועם היהלום לקחת אותו לארמון המלך. Il était escorté par les gardes du roi pour aller dans le bateau. הוא ישב בראש שלו וחשב, אמר, הנה עומדים להגיע לארמון, או שאני נותן את היהלום למלך ומרוויח מיליונים וזהו, או שאני עושה מזה משהו. מה הוא עשה? הוא הוציא את היהלום, כאילו הסתכל על זה בשמש וכאילו החליק לו ביד וזרק את היהלום במים ואיבד את היהלום. אמר, יותר טוב שאני אאבד את הכסף, יאבד את הכל ולא ילך לעבודה זרה. Il a dit, si maintenant on va arriver de l'autre côté, je ne pourrai plus rien faire. Je vais la vendre, je vais être obligé de la vendre au roi. Je vais gagner beaucoup d'argent, mais je veux me refuser de faire ça. Des sommes extraordinaires, des millions et des millions. On a dit que c'est la pierre la plus précieuse et la plus grosse du monde. Alors qu'est-ce qu'il a réfléchi? Il a dit, je vais faire genre, je la vois au soleil comme ça, je vois sa qualité, et je vais faire genre une glisse de la main, et je vais la faire tomber dans la mer. Et c'est ce qu'il a fait. Il a dit, je préfère perdre ça que de ma pierre précieuse, je participe à l'idolâtrie. באותו רגע בשמיים היה רעש גדול, ובשמיים אמרו, בזכות זה שהוא איבד את כל הכסף שלו בדבר גשמי, ייוולד לו בן שיהיה יהלום הגדול של העולם. אותו שבוע התעברה אמא של רש"י, ורש"י נולד. Dans le ciel, ce qu'il a fait, ce geste qu'il a fait extraordinaire, ça a fait un boom extraordinaire. Akash Baruch Hu, il a dit, il mérite d'avoir un enfant. Je vais lui donner un enfant qui va éclairer le monde. La même semaine, la mère de Rashi est tombée enceinte. אחר כך הוא איבד את הכסף שלו, לא היה לו מה לעשות. היה לו זקן ארוך, עם הזקן שלו הוא היה מנקה את הרצפה של הבית כנסת. ככה, ובזכות זה שהוא היה משפיל את עצמו כך, זכה לבן גדול וקדוש כמו רש"י. Maintenant, il n'avait plus de parnassa. Qu'est-ce qu'il faisait? Pour nettoyer le haron, vous savez, c'est l'armoire en rond, le Sefer Torah, dans la synagogue. Il avait une très grande barre. Il nettoyait le sol en face du placard de l'armoire, on met le Sefer Torah. Et donc, il s'abaissait pour l'honneur d'Hachem, et par humilité, comme ça, il nettoyait le sol qui était près du haron où il y avait le Sefer Torah. Et Akash Baruch Hu, il a béni d'un enfant extraordinaire. בזכות זה יהיה לך צדיק כל הטוב שבעולם. Par ce mérite, tu auras tout le bien du monde. הטוב שבעולם. אתה איש מיוחד, איש טוב מאוד, איש טוב מאוד. מי רוצה צדיקים לשאול, להגיד עוד משהו? בירפיר, מישהו רוצה לשאול, לומר דבר? Quelqu'un veut poser une question? J'ai une question aussi pour le Rav. יום חמישי זה יום שאנחנו, מישהו רוצה לשאול שאלות בשיעור, לאט לאט. יש שאלה ששאל שרון בקבוצה, שרון עובדיה. שרון עובדיה. הוא שאל על עניין של קורח. איך קורח, שהוא ראה את כל התהליך של משה רבנו, שהוא עולה לשמיים וקבל את התורה מהקדוש ברוך הוא וכו' וכו'. כל התהליך, הוא מבין שהקדוש ברוך הוא בעצם הוא זה שממליך את משה רבנו להיות זה שהוא השליח האישי שלו. ואף על פי כן, הוא נשלט על ידי הקנאה והתאווה שלו. רבי אליהו, תתרגמו מה שרבי אופיר אומר בשם שרון עובדיה. שרון עובדיה איש צדיק מישראל, הוא אחד מהבתי מדרש של יישוב הישראל, הוא מחזיק אותו, איש צדיק גדול, שואל שאלה. הוא אומר,
קורח רואה מזה משה, עולה לשמיים, יורד 10 מכות, מה, איך הוא, מה, אתה לא פוחד, אתה לא רואה, מה, אתה רואה שזה איש קדוש, איש צדיק, עולה לשמיים, איש כזה, איך אתה קם עליו, איך אתה עושה את זה? בפשטות, זה שאלה בפשטות. Le Rav a dit que le jeudi maintenant il va répondre aux questions et un monsieur, un Rav d'Eresraël qui s'appelle Sharon, a posé la question suivante au sujet de Korah. Comment Korah a osé s'opposer à Moshe Rabbeinu alors que lui a vu comme tous les bénis Israël, Akadosh Baruch Hu parle à Moshe au moment de Matan Torah, la traversée de la mer, les plaies, ils ont vu qu'Akadosh Baruch Hu il est monté 40 jours au mont Sinaï. Comment maintenant on voit on le voit que c'est pas, il invente pas, même Akadosh Baruch Hu il a parlé devant tout le monde au moment du don de la Torah. On a vu les plaies, on a tout vu, des choses extraordinaires. Comment il ose maintenant se confronter à Moshe Rabbeinu? C'est quoi ce truc? בעזרת השם, הדבר תורה הזה יהיה בעזרת השם להצלחה של יצחק. בזכות הדבר תורה הזה, השם ייתן ליצחק ישועה, הצלחה, ברכה, וכל הטוב. זה יסוד גדול שאנחנו אומרים אותו בחיים, בבקשת צדיקים, זה התורה שלנו, תלמדו אותה ותחיו אותה, אנחנו ככה רואים את החיים על פי התורה שלנו. יש לנו כללים, שעל פי הכללים האלה אנחנו חיים. מתי שאדם בא לשאול אותנו שאלה בכל העניינים, אנחנו מנסים לתרגם את כל הכללים של החיים, שלמדנו, שמסרנו, שכתבנו, ועל פי זה לענות תשובה. אז זה אחד מהיסודות הגדולים בחיים שלנו. Ça, c'est un des grands principes du Rav que maintenant il va développer. Et à chaque fois qu'on lui pose des questions, le Rav, dans tous les cours et dans tous les livres qu'il a écrits, il a écrit des grands principes. Et il va maintenant, en fonction de ces principes-là, à chaque fois qu'on lui pose une question, il réfléchit par rapport à tous ces principes qu'il a innovés, qu'il a essayé d'implanter dans tous ses élèves et dans toutes ses communautés. Il va essayer maintenant, il réfléchit à partir de ça, il va essayer maintenant de développer à partir de ça la réponse. צריך לדעת יסוד גדול, שהחיים חצויים חצי. חצי קין, חצי אבל. מבריאת העולם בנוי על 50-50. 50% מהעולם עם שורש קין, 50% מהעולם עם שורש אבל. Il faut savoir que dans le monde, depuis la création du monde, il y a la moitié des gens qui sont, leur racine de leur âme, elle va jusqu'à Caïn, et l'autre moitié jusqu'à Abel. Et ça, ce sera comme ça tout le temps. Et ça a toujours été comme ça. מהיום הראשון שהעולם נברא, העולם בנוי על שתי חצאים, 50-50. Depuis que le monde a été créé justement sur ces 50-50. קין הרג את אבל אחרי 50 יום שבסך הכל שתיהם היו חיים, קין אחרי 50 יום שהבל היה חי, הרג אותו. 50 יום רק אבל היה חי. Et si on veut voir Evel, l'histoire que Caïn a tué Evel, ça s'est passé, ils avaient à peine 50 jours. Evel n'a vécu que 50 jours, il s'est fait tuer par son frère Caïn. Au bout de 50 jours seulement. העולם בנוי על 50% קין, 50% אבל. מה זה קין? קין זה סוג של אנשים, הם יכולים להיות הכי טובים בעולם. אבל כל מה שאתה עושה איתם, יוצא רע. הם לא אשמים. Caïn, c'est des gens, c'est pas de leur faute, mais c'est comme ça. Tout ce qu'ils font, il sort du mal d'eux. Mais même, ça peut pas dire que c'est des gens pas bien, mais tout ce qu'ils font, il sort du mal d'eux. ישבת איתו, הוא נתן לך מתנה בחתונה של הבן שלך, לקחת את הצ'ק, שמת בבנק, מס הכנסה החליט לבדוק את הצ'ק הזה. בא לך בדיקה של מס הכנסה. הוא נתן לך לאכול, הוא נתן לך לשתות תה, הוא שם סוכר, מהסוכר הזה נהיה לך מחלת סוכר. כל נגיעה עם אדם משורש קין, יש בעיה. Le Rav donne des exemples. Si par exemple, là, quelqu'un, il y a 50% de la population comme ça, qui est des chorelles dont la racine de l'âme, et c'est pas forcément on descend tous de Caïn et d'Abel, mais la racine de l'âme, elle est reliée à Caïn, tout ce qui sort de lui c'est mauvais. Le Rav donne un exemple, par exemple, il donne un chèque pour la bar mitzvah de ton fils, tu le poses à la banque, à la khatuna, pour le mariage de ton fils, tac, ça va payer les soupçons des impôts, ils vont venir sur toi. Il te donne un thé avec un sucre, t'as jamais eu de diabète de la vie, paf, de ce sucre-là, il va te déclencher, chas v'shalom, il va déclencher un diabète. לא משנה מה, כל נגיעה עם אדם שהוא משורש קין, בעיה. Tout ce qui, de près ou de loin, d'une façon ou d'une autre, dès que tu as affaire à quelqu'un, et il y a 50% de la population comme ça, qui est dû ça s'appelle Shoresh Caïn, c'est-à-dire dans la source de l'âme, elle est reliée à Caïn, il y a des problèmes. Il sort que des problèmes. מצד שני שורש אבל,
מה שאתה מתעסק איתו, גם אם הוא נותן לך מכה, יצא לך מזה טוב. המכה הזאת היה איזה פצע, הוא שבר את הפצע. כל מה שאתה מתעסק עם אדם משורש אבל, יצא לך טוב. De l'autre côté, maintenant, on a 50% de la population dont l'âme est reliée à Havel. Eux, ils sortent que du bien. Même s'ils veulent te faire quelque chose de mal, ça sort quelque chose de bien. Ils te donnent une claque, finalement, tu avais un truc qui t'a guéri sans faire exprès. Ils sortent que du bien de ces gens-là, même s'ils veulent pas. למשל, רבי חיים ויטל, שהיה קודש קודשים, התלמיד של הארי הקדוש, הוא שאל את הארי הקדוש מאיזה שורש נשמה אני, הארי אמר לו, אתה משורש קין. זה לא אומר שאדם לא צדיק, צדיק, אבל זה שורש של נשמה, קין והבל, העולם חצי חצי. Le Rav dit, c'est pas une question de tzaddik ou pas de tzaddik. Même des grands tzaddikim, ils peuvent de la source de Caïn. Le Rav nous raconte que Rabbi Chaim Vital, qui était le talmid du Harizal, il a demandé au Harizal de quelle source de Neshama je viens. Il lui a dit, toi tu viens de Caïn. C'était le géant le plus grand. Mais ça veut pas dire tzaddik ou pas tzaddik. Mais c'est comme ça. חצי מהאנשים מהעולם הם אנשים שיותר טוב, אין, פגשת אותו ברחוב, בעיה. עלית איתו לאוטו, קנית ממנו אוטו, מקולקל. כל התעסקות, בעיה. Ce sont des gens que tu as affaire à eux de près ou de loin, tu les crois, t'achètes une voiture, tout ce qui va se passer avec eux, il va sortir un problème. וזה כל החיים. קין אבל, אצל יצחק, אברהם אבינו היה לו בן אחד, יצחק הוא משורש אבל, ישמעאל משורש קין, הלאה יעקב ועשיו, קין אבל, כל החיים זה ממשיך, בכל משפחה יש ילד אחד קין, ילד אחד אבל, בכל החיים, הקו של החיים זה הולך ככה חצי חצי. Et toute la vie, toute l'histoire, elle continue comme ça sur ce 55 ans. Regardez même dans la famille de Yaakov, il a eu Ishmaël, Caïn, Israël, Havel. Non. Abraham, après, pareil, Israël, il a eu Esav et Yaakov. L'un, il était de Caïn, c'était Esav, et l'autre, il était Shoresh Havel. C'est comme ça, tout le temps, il y a ces 55 ans. משה רבנו וקורח, אריזה הקדוש אומר, משה היה משורש של אבל, קורח היה משורש של קין. אין, זה הטבע, קורח לא יכל לשלוט על עצמו, לא לקום על משה. הוא רואה, מרגיש, יודע שמשה צדיק, הוא יודע שזה הצדק, יודע שזה האמת, זה הולך בלי לשלוט על זה. Et le Hari dit que Moshe, sa racine c'était Havel, et Korach, sa racine c'était Caïn, et il monte, il descend, il ne peut pas dominer sa nature, il faut qu'il affronte Moshe Rabbeinu, même s'il a vu, même s'il a vu les miracles, même s'il a tout vu, il faut qu'il vienne en bagarre avec Moshe Rabbeinu, parce que lui il est de Caïn et l'autre il est de Havel. ידעו שמתי שנכנס באדם שטן, גם שהוא יודע שהוא עושה טיפשות והוא מאבד את כל העולם שלו, הוא הולך עם השטן עד הסוף. Quand un homme, le Satan est rentré en lui, c'est-à-dire le Tzara, il le rend dingue comme ça, même s'il sait qu'il fait des bêtises et que ça va lui apporter des problèmes, il va aller à fond. צריך לדעת יסוד גדול על פי הקבלה. פתאום מישהו קם על אדם ומתחיל לעשות לו בעיות ולריב איתו ולעשות לו צער ולרדוף אותו. ואדם אומר, מה עשיתי לו? מה רוצה ממני? מה עשיתי לו? מה הבעיה של הבן אדם הזה? למה האדם הזה כל כך רוצה לי רע? ולמה הבן אדם הזה כל כך רודף אותי? Des fois, on voit des gens, ils se déchaînent, on se dit, mais qu'est-ce qu'on lui a fait? Pourquoi il veut aller si loin? Pourquoi ça prend des proportions pareilles? Qu'est-ce qui lui prend? Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi? כתוב בספרים של הקבלה, בליהו, כתוב בספרים של הקבלה, Il est marqué dans les livres de Kabbalah. שלפעמים אדם עושה עבירה, Des fois, un homme, il fait une avéra. כל עבירה שאדם עושה, Toute l'avéra que cet homme fait, une faute que l'homme fait, pardon. כל עבירה שאדם עושה נברא מלאך רע, וכל מצווה שאדם עושה נברא מלאך טוב. Chaque faute qu'un homme fait, il crée un mauvais ange. Chaque mitzvah qu'un homme fait, il crée un bon ange. עשית איזה עבירה גדולה, חזקה, Tu as fait, si quelqu'un il a fait un grand péché,
עבירה, בערבית אומרים מקוחה, חזקה, חזקה. Un très très gros péché, très gros péché, très grosse faute. והעבירה הזאת הולכת ונכנסת בתוך אדם, Cette avéra-là, elle rentre dans le bonhomme. והאדם הזה נהיה רודף ושונא אותך, כי נכנס בו הרוח, המלאך הרע של העבירה שעשית. Supposons que quelqu'un il fait une avéra, très très grosse avéra. Cette avéra-là, elle va dans le cœur de l'autre, et ce gars-là, il nous attaque, il nous embête, il nous poursuit à cause de l'avéra qu'on a pu faire nous. Une זה grosse לא הבן avéra. אדם שרודף אחריך, C'est pas le bonhomme qui te poursuit. זה המלאך הרע שבנית ועשית שנכנס בתוך הבן אדם הזה. C'est l'ange que toi tu as créé en faisant une très grande avéra, qui est rentré dans ce bonhomme-là, et qui vient te poursuivre et te faire des problèmes énormes. מתי שתעשה תשובה על אותה עבירה, פתאום הבן אדם הזה ישכח ממך, יעזור אותך וירגע ממך. Et si l'homme il fait tchouva sur cette grosse avéra qu'il a faite, l'autre il ne fait plus rien, là il oublie, il l'embête plus. D'un seul coup. זה החיים וזה הדברים. ברגע שאדם עם עבירה, מישהו נכנס בו, שטן לעשות לו רע, הוא עשה תשובה, ירד העבירה, האדם הזה עוזב אותו. Quand un homme il voit quelqu'un, il veut lui faire des problèmes, lui fait des tsarot, il doit réfléchir quelle avéra il a fait. S'il fait tchouva sur cette avéra-là, le gars il abandonnera d'un seul coup. ויצחק, בעזרת השם זכות התורה הקדושה, יהיה לך ניסים ונפלאות, ישועה והצלחה וברכה וכל הטוב בעזרת השם. אז זה התשובה לשרון עובדיה. מי רוצה צדיקים עוד לשאול משהו? כן, בטח צדיק. איך השם? מרדכי הצדיק. אבא שלי, יש לכם בת צדיקה וחתן צדיק, וטובים מאוד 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 מאוד. כן, צדיק. La question, c'est qu'il disait qu'il y a des gens qui avaient 55 ans. Et moi, j'ai entendu. Il n'y a pas des gens qui est 50-50. Il a dit il y a 50% du monde qui est caïd, qui est mauvais, et 50%. Et moi, j'ai entendu qu'il y a, quand on est, Hachem, il met une étoile. Est-ce que c'est pas par rapport à ça? Il met une bonne étoile à certaines personnes, d'autres non. Est-ce que c'est vrai ou pas? הוא אמר שעל מה שהרב דיבר 50-50, הוא שמע שבן אדם נולד, יש לו מזל בשבילו. אם זה קשור בזה, יגידו, תתרגמו ותאמרו. קודם כל, הרבה דברים תמיד מתי שאדם נולד, יכולים לסובב לאדם את החיים ימינה או שמאלה. il y a des choses que quand l'enfant est tout petit, ça peut avoir une influence à gauche ou à droite, ça veut dire à l'éternel pour toute sa vie, des choses qui se passent quand il est tout petit. למשל, אנחנו אומרים את זה הרבה כי אנחנו מזהירים מהדבר הזה, כי אנחנו יודעים את הסכנה שבדבר הזה. יש כל מיני אנשים לא טובים שנותנים עצה לאנשים, להצלחה, לבנים, וכל מיני דברים, שמתי שיש ברית מילה, לקחת את העורלה של התינוק ואישה תבלע אותה או משהו. זה, השם ישמור, אלה שעושים את זה רשעים גדולים, ומי שעשו לו את זה גרמו לו נזק לכל החיים. Le Rav il dit parce qu'il voit qu'il y a des choses terribles qui se passent et les gens, des gens qui profitent un peu de l'ignorance des gens. Par exemple, quelque chose de très courant que le Rav il lutte contre ça, c'est qu'il y a des gens qui vendent la orla. La orla, c'est le bout qu'on coupe, qu'on fait la brique Mila. Ce bout. Ils la vendent. Mocherim, quel מישהו פעם אמר לנו שמוכרים את זה $12,000-13,000. 10 000, 12 000 $. Et ils te disent c'est une ségoula pour la parnassa, pour les enfants, pour la santé. Et ils font croire n'importe quoi. Et deux choses ils se passent. Déjà, les gens qui font ça, leur avait dit c'est quelque chose de gravissime. Et le type qui l'écoute et que la femme a mangé, etc., il se fait du mal énorme. אדם בחיים לפעמים, השם ישמור סגור לו המזל, דברים רעים, הוא לא יודע שהוא היה קטן מה עשו לו. Des fois, les gens, ils ne comprennent pas ce qui leur arrive, des problèmes, ils ne comprennent pas. Mais parce qu'ils ne savent pas ce qui leur arrive, ce qu'on leur a fait quand ils étaient tout petits. למשל, עוד דבר, תינוק נולד. אם תינוק שנולד, הבגד הראשון שהלבישו אותו, זה בגד שהלבישו פעם ילדה שנולדה, הילד הזה גודל עם תאווה של האריות ורוצה האריות, זה נהיה בטבע שלו. Deuxième chose que le Rav dit, qu'il faut faire très attention. Quand un petit garçon naît, il faut faire très attention de ne pas lui mettre comme premier habit un habit qui a déjà été porté par un petit bébé fille. Si on fait ça à un nouveau-né, on lui met un habit qui a déjà été porté par un petit bébé fille,
ce petit nouveau-né garçon, toute sa vie, il aura des pulsions de débauche, toute sa vie. Donc, יגידו למרדכי הצדיק, יש הרבה דברים בחיים שצריך להיזהר, לדעת אותם, להיזהר ממנם. אדם נולד יהודי, תפילות תמיד משנה ימין שמאל, אדם יכול לשנות את החיים שלו, את המזל, את הכל, עם ישראל מעל המזל, אבל בן אדם נולד עם איזשהו כללים שהנשמה והחיים נגררים לשם. תמיד אפשר לשנות מזל, אין מזל אצל עם ישראל. אדם נולד בלי מזל לכסף, בלי מזל לתפילות, ברכות, לעשות מצוות זה משנה, אבל יש דברים שמושכים את האדם לכיוונים. le Rav dit que les juifs n'ont pas de mazal. La tfila, les mitzvot, ils peuvent changer les choses. Il n'y a pas de choses fixes. Mais il y a quand même des grandes lignes qui sont là, et donc l'homme il doit faire attention. יגידו למרדכי הצדיק, למשל, בן אדם מתי שנולד לעולם, אדם נולד, ביום שהוא נולד, נכתב מתי ימות. Le Rav donne un exemple. Quand quelqu'un naît, le jour où il est né, il est écrit, toi tu vas vivre tant de jours. לזה נכתב 80 שנה, לזה נכתב 90 שנה, לזה נכתב 40 שנה, לזה 30 שנה, לזה 3 שנים. כל אחד כמה, מתי שהתינוק יוצא מהבטן של האמא, כתוב מתי הוא יחזור חזרה לשמיים. Quand l'enfant naît, il est écrit, on le sait tout de suite, Akadosh Baruch Hu dit, celui-là il va vivre 80 ans, 70 ans, 3 ans, 8 ans, 30 ans, tout de suite. מה שכתוב, אי אפשר להוסיף על זה. Et ce qui a été fixé à ce moment-là, au moment de la naissance, tu ne peux pas rajouter. Attends, non, להוסיף על זה, אי אפשר rajouter. להוסיף על זה. זה מה שנכתב, זה מה שכתוב, זה מה שהוא יכול לחיות. On ne peut pas rajouter. Et ce עכשיו, qui est marqué, c'est ce que c'est comme ça. באמצע החיים, פתאום יש על האדם כללה, יש על האדם עין הרע, יש על האדם משהו לא טוב, ויכול פתאום לאבד באמצע החיים את החיים. אז על זה תשובה, צדקה ותפילה, מעבירים שלא יקרה לו רע. זה כמו מטוס שנוסע, פתאום יש כיס אוויר. החיים נוסע, פתאום יש צרה ויכול למות. התפילה, התשובה, הצדקה, מעשים טובים, עובר את זה. Donc le Rav va dire, on ne peut pas rajouter, on peut avoir moins phrase des choses. Donc un homme, quand il voit un moment dans sa vie des décrets, des problèmes, l'aïnara, des malédictions, des choses mal qui se passent dans la vie, il peut mourir plus jeune que ce qui a été décidé pour lui. C'est justement à ce moment-là que la tfila, la tchouva, la zaka, elle peut justement changer ce passage difficile pour arriver au nombre d'années qui ont été décidées à sa naissance. אבל מה שנכתב על האדם זה מה שיש לו. Mais ce qui a été écrit, c'est ce qu'il a. יכול רק באמצע חס ושלום, Mais il doit avoir moins. יכול באמצע עין הרע, כללה, משהו רע שיכול לחתוך ולמות לפני הזמן. זה תפילה, תשובה, צדקה, זה מעביר את זה. Il peut avoir moins des malheurs, c'est d'arriver à ton âge. le mieux. Le mieux. Parce que Voilà. Mais au milieu, il peut avoir des, comme le Rav a cité l'exemple de l'avion, des fois dans l'avion il y a des trous d'air. Et au moment d'un trou d'air, ça peut être dangereux. Mais il peut s'en sortir. Donc il peut arriver à si par exemple cette personne a été décédée 55 ans, et ben il va arriver à ses 55 ans. Mais il peut arriver à un moment, parce qu'il y a un trou d'air à un moment donné, il y a un problème, il y a une maladie, il y a une clé, etc. Et c'est justement à ce moment-là, par ses bonnes actions, la tefila, etc., qu'il peut changer et arriver à ses 55 ans. מי רוצה צדיקים לשאול עוד משהו? אז כבוד הרב, אז אם זה ככה אנחנו חוזרים חזרה לקורח, כתוב שאצל קורח יש 10 דברים שנבראו בערב שבת בין השמשות, אחד מהם זה פי הארץ. פי הארץ נועדה בעצם בשביל לבלוע את קורח ועדתו, אז למה הקדוש ברוך הוא בכלל הביא אותו? זאת אומרת, הוא נתן לו את המצב שאין לו בחירה, הוא יגיע לכל העולם הזה, אין לו בחירה, זאת אומרת מראש כבר שמו לו את פי הארץ פתוחה, הוא יודע ששם זה גם הסיום שלה, הוא לא יודע עצמו כשהוא הגיע בתור בן אדם, אבל הוא... רבי אופיר, נלך ונשאר כמה עוד דברים שיש בעולם שנבראו ואנשים התחמקו ולא עשו אותם. מי יודע עוד כמה קורחים שבסוף אנשים לא חטאו? אבל לכאורה לפי 10 דברים, כן, 10 דברים שנבראו בערב שבת בין השמשות, רואים שגם בלעם עם פי האתון, גם זה כבר היה מוכן לו. זאת אומרת, זה גם לצד היהודי וגם לצד הלא יהודי. בשני המקרים הם... פי. כן. אולי גם השורש של הפה, על העניין של השינוי, כמו שהרב אומר, על הסיפור של אותו אחד שהיה יושב בשוק והיה מדבר לשון, ואז הוא לקח אותו... שמואל הנגיד. אז אותו דבר, אולי נברא פי הארץ, בשביל שאדם יהיה לו את האפשרות לתקן בפה, או לכאן, או לכאן. חזק רבי מיכאל, חזק. נו צדיקים, יוסף צדיק, כן? Quand on disait qu'on pouvait descendre
par rapport aux mauvaises actions ou par rapport au Dainara ou quoi que ce soit, est-ce qu'on peut revenir malgré qu'on descend avec les misotes? C'est ce que le Rav a dit. Non, mais tu peux remonter si tu peux descendre. Est-ce que tu Non, peux... pas rajouter. Pas rajouter. Se Tu passer descends, de tu moments descends, difficiles. tu descends. Est-ce que tu peux remonter à l'âge... Oui. הוא שואל, מה שהרב אמר לפניכם, שמי למשל יש לו 70 שנה, כתוב לו 70 שנה, באמצע הדרך יש לו קלה עין הרע, הוא בתפילה... יגידו ליוסף הצדיק, יש צדיק, תגידו שידעו יסוד גדול. יש דבר שקוראים לזה כרת. כרת זה מי ש... זה דבר מסוכן. כרת זה לא עוברים גיל 60. וכל אדם שעובר גיל 60, ככה נוהגים, עושים ספר תורה, עושים משהו, 58, 59. גיל 60 זה גיל קריטי. כביכול, זה גיל שתמיד השטן שמה מחכה לאדם בפינה הזאת, בגיל 60. בן אדם יכול ללכת בחיים, פתאום בן אדם, מישהו עם עין הרע גדול עשה לו עין הרע. פתאום מישהו עם איזה כוח של כללה קיבל אותו כללה גדולה. אז זה יכול לחתוך חיים, כן. כבר ראינו בחיים דברים של אנשים שכללה חתכה להם את החיים. ראינו אנשים שעין הרע עשה להם רע. אבל הוא שואל... תתרגמו ותשאלו עוד פעם. Le Rav a dit que il y a des gens, d'abord il y a une chose qui s'appelle karet. Karet, c'est le retranchement, on ne passe pas l'âge de 60 ans. C'est pour ça qu'il y a des gens, quand ils arrivent à 60 ans, ils font une petite fête, un Sefer Torah, une Seuda Doda, pour remercier d'être devoir passer. C'est un âge critique, où le Satan il accuse la personne. C'est un moment charnière, critique, si Dieu. Et voilà. Et donc les gens, quand ils passent ce moment-là, ils sont contents, tu vois. Alors, pareil, dans la vie, Chazvé Shalom, quelqu'un il peut recevoir une malédiction de quelqu'un, un coup d'Aïnara, il peut avoir un moment très très difficile dans la vie. Alors, הוא שואל, אם הוא עושה, voilà, avec les mitzvot, on peut effacer tout ça. C'est ce que l'a dit le Rav. יגידו ליוסף תשובה, תשובה או תפילה או צדקה, שלוש דברים מעבירים את תורה הגזרה. אדם עושה תשובה, הוא נהיה איש חדש. אדם מתפלל, נהיה איש חדש. אדם עושה צדקה, שלוש דברים, זה כביכול מדלג את זה. S'il ne fait pas teshuva, mais il fait des mitzvahs, il fait des tzedaka, il fait tout ce qu'il faut. Est-ce que c'est ça que je demande? Alors, déjà on termine ce que le Rav a dit. Il a dit, pour répondre à ta question de départ, dans ce moment critique, où la personne, il risque de ne pas arriver au nombre d'années qui étaient décidées. Il y a le Rav dit, il y a tchouva, tfila, tzedaka, qui peuvent lui faire passer. C'est trois choses qui peuvent annuler le décret. Oui, parce qu'on dit la charité, sauf la... יגידו לרבי יוסף, אמרנו השבוע בקבוצה של הדברי תורה, של האנשים הקרובים אלינו, שאתם בפנים, אמרנו השבוע, יש שתי בתי דינים בשמיים. יש בית דין של אלוקים, שהאלוקים הוא הדיין הראשי, ויש בית דין של המלאך מתת. Le Rav a dit il a dit cette semaine qu'il y a deux dans le ciel. אליהו בתוך הקבוצה, כן? כן. אליהו זה אור גדול. אני נהנה מהקבוצה הזאת, זה תענוג גדול. יש בטלפונים כמעט 100,000 אנשים, אנחנו לא, אבל זה הקבוצה זה הקבוצה, הקבוצה הזאת זה הדם שלי, שם אני מדבר מהלב, איפה שאתם, זה אני מדבר מהלב, זה... תענוג עצום, זה החיים, הדברי תורה האלו, זה מיוחד. זה הלב שלי, אני מדבר, אתם, מי שבפנים, אם רוצים לחפש מי האהובים עליי, זה אלה שבפנים. לתרגם את זה או לא? לא. יש שתי בתי דינים, אחד של אלוקים, אחד של המלאך מתת. כן, le Rav a dit que dans le ciel, il y a deux tribunaux, un d'Akadosh Baruch Hu et un d'un ange qui s'appelle Memtet. מה זה ממתת? זה המלאך, תתת מתת. מה זה מתת? זה המלאך, זה שר הפנים של השמיים, זה המלאך מתת. זה מה שהתורה מספרת בספר בראשית, שהיה איש צדיק שקראו לו חנוך, והתעלה חנוך את האלוקים, וחנוך מבן אדם נהיה מלאך והוא שר הפנים של השמיים. זה כתוב בתנ"ך, בספר בראשית. Cet ange Memtet, Matat, c'est en haut. לא אומרים את השם שלו המלא, זה מפחיד. On dit pas, voilà.
c'est en haut le Premier ministre. Et qui c'était au départ, le Rav cite les sources, c'était Hanor, dans Bereshit, c'est marqué un tzaddik qui s'appelait Hanor, qui a quitté le monde comme ça brutalement, dans le Sefer Bereshit, et il est devenu justement dans le ciel le Premier ministre. Il est premier des anges, plus fort d'ici tout. Parmi les anges, c'est le plus fort. זה היה בן אדם C'est un homme qui est devenu ange. זה התורה בספר בראשית מספרת, זה לא סיפור של מדרש של כך. C'est dans le Sefer Bereshit. זה בן אדם חנוך ויתעלה חנוך את האלוקים ואיננו כי לקחו השם הוא נהיה מלאך עלה גוף ונשמה נהיה מלאך. C'est un homme qui est parti de ce monde et son corps et son âme, tout son corps est parti dans le ciel et il s'est transformé en ange. Il est là-haut l'ange le plus puissant. מה ההבדל אופיר, רבי אופיר, רבי מיכאל, רבי יואל הבן האהוב שלי, מה ההבדל בין אליהו הנביא לבין חנוך? מה ההבדל בין אליהו לבין חנוך? רבי חנן צדיק, מה ההבדל בין אליהו לבין חנוך? שתיהם יש להם. שתיהם יש להם? שאליהו הנביא יכול להמשיך את החיות שלו גם פה בארץ, זאת אומרת שהוא יכול לחזור חזרה בגוף חזרה לארץ. אולי צדיקים לא פירשנו טוב את השאלה, רבי יואל צדיק, אולי לא פירשנו טוב את השאלה. האם העלייה של שתי האנשים האלה אותו דבר, או שזה לא כמו חנוך ואליהו הם לא אותו דבר? נראה שלא. חנוך צורה ואליהו צורה. כי אצל חנוך כתוב שלקח אותו אלוקים, שהקדוש ברוך הוא בעצמו לקח אותו, לפי רש"י, שלא ירשיע את בני דורו, יש לזה שני פירושים. נשאל שאלה. חנוך אלוקים לקח אותו גוף ונשמה למעלה, ואליהו, הקדוש ברוך הוא, מתי שאליהו עולה למעלה, הוא משאיר פה את הבגדים כמו אדם שמוריד בגדים, ומתי שהוא יורד הוא לובש אותם, כן. או ששתיהם אותו דבר. כתוב שהקדוש ברוך הוא לקח את חנוך והעלה אותו כמו שהוא, גוף ונשמה למעלה לקדוש ברוך הוא. אצל אליהו הנביא זה כתוב אחרת, שהוא משאיר את הגוף שלו מעין חליפה, נקרא לזה, בתוך גלגל החמה, וכל פעם שהוא עולה ויורד הוא בעצם מתפשט ומתלבש בלבוש הגופני שלו. חזק. רבי יואל? רבי מיכאל? זה לא אותו דבר. לא אותו דבר, מה שרבי אופיר אמר זה כך, זה חנוך ואליהו זה שתי דברים שונים. אליהו הנביא זה כמו בגדים, אליהו עכשיו עולה לשמיים, מוריד את הבגדים פה, והנשמה עולה. חנוך השם לקח אותו גוף ונשמה שלם למעלה. זה הבדל בין אליהו לבין חנוך. כן רבי, זה הבדל בין זה לזה. חנוך השם לקח אותו גוף ונשמה, אליהו הגוף פה עולה ויורד, תתרגמו אליהו. Je leur pose la question, quelle est la différence entre Hanor et Eliyahu? Vous savez qu'Eliyahu Hanavi aussi, il est monté vivant au ciel. Alors il dit, c'est quoi la différence entre Eliyahu et Hanor? Il dit, Hanor, il est monté le corps et la Neshama. Eliyahu, il est monté que la Neshama. Que la Neshama. זה הבדל בין זה לזה. C'est la différence entre eux. C'est pour ça que vous m'avez ואליהו הנביא, למה השם עשה לו את זה על הברית מילה? כי אליהו הנביא כביכול דיבר על עם ישראל, אמר על עם ישראל, כביכול עם ישראל לא בסדר, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו בסדר, העונש שלך כל ברית אתה צריך להיות. ובזמן שהוא הולך לברית מילה, בשמיים לומדים עוד תורה בבית דין שמעלה, והוא מפסיד את התורה הזאת. זה כביכול נזק שלו. בגלל שהוא קינה לשם ודיבר כביכול על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה צריך ללכת בכל ברית מילה, תראה על עם ישראל שדיברת על אותו לכם. ובזמן הזה שהוא רץ בברית מילות, בשמיים לומדים תורה בבית דין שמעלה, והוא מפסיד את התורה הזאת. Non, c'est extraordinaire. Le Rav dit que pourquoi Eliyahu Hanavi vient dans toutes les brites milotes, c'est parce qu'à un moment donné, il a dit qu'il n'était pas content de la conduite, il s'est plaint devant Akadosh Baruch Hu de la conduite des Bnei Israël. Akadosh Baruch Hu, il a dit, ils ont abandonné ton alliance. Akadosh Baruch Hu, il dit, ah bon, ils ont abandonné mon alliance, tu vas venir dans chaque brite mila. Et alors, en quoi c'est une punition? Et ben quand il est sur terre à assister tout le temps à des brites milotes, dans le ciel, Akadosh Baruch Hu, il étudie la Torah avec les tzadikim, et sa punition, c'est qu'il ne peut pas assister à cette étude-là. ולכאורה כבוד הרב הוא צריך לבוא ולבשר את הגאולה, וכשהוא יבוא ולבשר את הגאולה, כל עם ישראל מפסיק ללמוד תורה. חוץ מהילדים הקטנים. שהילדים הקטנים ממשיכים ללמוד תורה. אליהו הנביא זה פחד ואימה, אליהו הנביא זה פחד ואימה. כבוד הרב, אם הוא דיבר, ולמעלה עולה, והצער שלו זה לעלות ולרדת, ובאותו רגע מתבטל לו לימוד תורה עם הקדוש ברוך הוא.
איפה השורש? רבי מיכאל משהו- צדיק, אתם שאלנו את זה הרבה פעמים, כי אנחנו אומרים את זה, משתעשעים בזה. אנחנו שואלים את משה סלם, את יוסף, את יצחק, את, איך השם שלו? ויקטור, את אליהו כבר הרבה, כבר חלק בפנים. שואלים את הצדיקים החדשים, את חי, את הצדיקים החדשים, שאלה. אליהו הנביא עלה לשמיים. מותר להתחתן עם אשתו או אסור? הוא נקרא מת או לא? ויקטור. Je leur pose la question. Élie Navi, maintenant, il est parti vivant dans le ciel. Est-ce que maintenant, sa femme, quelqu'un peut se marier avec sa femme? On considère qu'il est vivant, qu'il est mort? Quelqu'un, supposons, dans l'hypothèse, je repose la question, dans l'hypothèse, quelqu'un, il veut se marier avec sa femme Élie Navi. Il peut ou il peut pas? האם זה נקרא מת או לא נקרא Ça מת? s'appelle mort. Alors la question revient à dire, est-ce que Élie Navi, pour nous sur terre, il est mort? Ou est-ce qu'il est, et donc on peut se marier avec sa femme, ou il est pas mort et on peut pas se marier avec sa femme? יחשוב. Normalement, il est pas mort, puisqu'il revient sur terre. Normalement. אני חושב שהוא לא קבור, אז הוא לא מת. חזק, חזק. אז אין... אז אתם אומרים עכשיו תשובה של הבן איש חי. משה צדיק, תשובה של הבן איש חי. תשובה של הבן איש חי משה. נספר סיפור של שאלה ותשובה אצל הבן איש חי, שמזה משה, הבן של משה הצדיק, זכה לענות תשובה שהבן איש חי אומר. תתרגמו אליהו. Tu as mérité, en disant que le signe c'est de voir que la personne est enterrée, de donner exactement la même réponse qu'a donné le Ben Ishraï. Et le Rav raconter une histoire du Ben Ishraï qui va rebondir sur ça. הבן איש חי אומר, היה איזה בן אדם, שאלה ותשובה אמיתית. מה ויקטור אומר? ויקטור טוב, Victor Schoel Maouchal, lui, le Rav demande, Eliyahu Hanavi, il est parti dans le ciel, ok? Est-ce qu'il est mort pour nous, donc quelqu'un peut se marier avec la femme, ou est-ce qu'il est pas mort et personne ne peut toucher sa femme? Tu réponds au Rav que, d'après ce que moi j'ai étudié un petit peu, on dit que les tzadiks, quand ils sont morts, ils sont plus vivants que quand ils étaient vivants. Voilà la réponse que je הוא אומר צדיקים נקראים חיים, יותר ממתתם. ויקטור מתעסק הרבה בפוליטיקה. Alors lui maintenant il a dit, pour savoir si quelqu'un il est mort, le signe, c'est qu'il est enterré. Et le Rav va citer maintenant une histoire du Ben Ishraï qui rebondit sur ça. רואים שוויקטור יועץ פוליטי. כי תשובות מפוליטיקה. Tu es bon dans la politique, tu es conseiller dans les politiques. חכם. יגידו, הבן איש חי שואל שאלה בתשובה אמיתית שקרה אצל הבן איש חי. Le Ben Ishraï raconte une histoire qui s'est vraiment passée. Une question et une réponse. היה איזה בן אדם עשיר גדול. Il y avait un homme extrêmement riche שהיה קמצן, אף פעם לא נתן דולר לצדקה. qui était radin de sa vie, il n'a jamais donné même pas $1 de tzedaka. כלום. Rien. מתי שהוא מת, אף אחד לא רצה לטפל בגוף. חברה קדישא, אף פעם הוא לא תרם להם כסף, אמרו אנחנו לא מטפלים. אף רב לא רצה לבוא לתת דרשה. כלום. הגוף שלו היה זרוק על הרצפה, אף אחד לא מוכן כלום. Comme il n'a jamais fait la tzedaka, quand il est décédé, personne n'a voulu s'occuper de lui. La Chevra Kadisha, ceux qui sont les morts, ils ont dit il n'a jamais fait un don, il était toujours comme un étranger, on ne s'occupe pas de lui. Aucun rave n'a voulu dire un discours pour lui, une raison finale pour lui. Il était le corps posé par terre, personne ne voulait s'occuper de lui. כלום. C'est que les gens ne voulaient pas parce qu'il s'est mal conduit, il a été radin toute sa vie. רבי ויקטור צדיק, אנחנו רוצים שתשאלו צדיק. כלום לא רצו לתת כלום. הילדים שלו התביישו, אף אחד לא רוצה לתת צדקה, אף אחד לא רוצה כלום. הילדים שלו התביישו, הילדים שלו הלכו והבטיחו, לחברה קדישא $100,000, לרב הזה 100,000, לזה 100,000, הבטיחו לכולם הבטחות, הבטיחו לכולם הכל. Les enfants de cet homme-là, ils étaient très très malheureux, comment le corps de son père, il a abandonné comme ça. Il a compris que la source du problème, c'est que le père ne donnait pas de tzedaka. Il est parti, ils sont partis les enfants voir la Chevra Kadisha, on appelle ça les pompes funèbres. Je vais vous donner $100,000. Rav, un tel, vous allez faire une dracha pour un discours pour mon père, $100,000. Et toi, tu vas t'occuper de mon père, $100,000. On va distribuer l'argent. גם הוא, חברה קדישא, הרב בדרש, הכל דרשו, הכל, גם הוא את הכל, באים לקחת אותו לקבור, איך שבאים להוריד אותו בקבר, הוא קם. Et maintenant qu'ils ont reçu l'argent, la Chevra Kadisha, les pompes funèbres, ils ont promis à chacun,
Ils ont commencé à s'occuper de lui, ils vont pour l'enterrer, leur avait fait un beau discours. Au moment pile de l'enterrement, tac, le type il se réveille, il est pas mort. Il se lève. הרב בא אומר תביא הכסף. והוא אומר, הם הבטיחו, אני לא הבטחתי. Alors maintenant, le rave et les pompes funèbres, ils disent hey, les enfants, vous nous avez promis $100,000, envoyez l'argent. Il n'est pas mort. חברה קדיש שכולם ביקשו, תביא. Tout le monde lui dit, ils vont voir aux enfants ou au père, allez, ils ont promis 100,000 pour qu'on s'occupe de l'enterrement, t'es mort, t'es pas mort, mais nous on a fait l'enterrement, on a fait l'oraison funèbre, il faut que tu payes. הלכו לדין תורה אצל הבן איש חי. Et ils sont partis chez Ben Ishraï pour faire un tribunal rabbinique pour qu'ils jugent. הבן איש חי פסק להלכה ואמר שאדם נקרא מת עד אחרי שכיסו אותו בחול. סופי. Et le Ben Ishraï, sa décision, son jugement a été qu'un homme est appelé mort une fois qu'il était enterré. כמו שבמטוס לפני 25 שנים, פעם, לפני שהיה לנו גבאים, רצינו לברר איזה טיסה סופי. עוד אומרים סופי? נחיתה סופי? פעם היו אומרים, לפני שהמטוס מתקשרים לברר, המטוס באיזה שעה נוחת, סופי. כי בכל זה סופי. מתי זה נקרא מוות סופי? אחרי שמכסים בחול. לפני שמכסים בחול, זה לא מוות סופי. C'est quoi le point final et définitif? C'est quand la personne est enterrée. Tant que c'est pas enterré, c'est pas le point final. On sait pas ce qui peut se passer. הבן איש חי פסק לה להלכה שהילדים הם חייבים, הוא לא חייב את הכסף בכל אופן, כי הוא לא הבטיח. וזה שמת הם עוד לא ירשו, הם ירשים אחרי שמכסים. Et le Ben Ishai a dit au père, déjà toi tu dois rien payer parce que tu as rien promis, c'est des enfants qu'on promis. Et deuxièmement, toi tu es même pas bon. אז בן אדם כל עוד שלא שמו עליו חול, זה לא נקרא סופי. Conclusion, quelqu'un, point final, on dit qu'il est mort tant qu'il est sous le sol, enterré. Tant qu'il est pas. לא כיסו אותו בחול. Eliyahu Hanavi n'a jamais été enterré. משה רבנו, הקדוש ברוך הוא טיפל בו, לא יודעים מה היה. כתוב, משה רבנו כתוב, לקבור אותו בגיא. הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא ראה. אבל אצל אליהו הנביא יצא עליו שם שהוא כבר בשמיים. אז אם הוא בשמיים, זאת אומרת כבר אשתו תהיה מותרת. הוא לא חוזר לכל הארץ, הוא חוזר בתור... וגם יש עוד דבר, רבי אופיר, שאסור להשתמש בשרביטו של מלך, כמו שקרה זה בוודאי. אשתו של רבי הקדוש, רבי אלעזר, שאמר אין להשתמש חזק. מה צדיק? Il a dit, il s'est réveillé parce que... Il est tellement radin, quand il a vu ses enfants se dépenser de l'argent, il s'est réveillé. זה נפתח, הוא ראה שהבנים מתבזבזו כל כך כסף, הוא אומר, אי אפשר, אני קם בתחילה, אני לא רוצה שיתבזבזו את הכסף. אז ויקטור צדיק, אדם מתי זה נקרא הסוף של הדבר? אליהו הנביא, אשתו אסורה. אשתו של אליהו הנביא אסורה? מה? אסורה. Alors, donc la femme d'Eliyahu Hanavi, elle est permise puisqu'il n'a jamais été enterré. Donc, non, non, elle est interdite, pardon, elle est interdite parce que justement il n'a jamais été mort, il n'a jamais été enterré, donc elle est interdite. אותו דבר, שאלה, אדם שהזיק לשני בעין הרע. אדם, יש לו עין הרע קשה, קשה, קשה. ועשה עין הרע לבן אדם ועשה לו נזק. הוא הולך לתבוע אותו לדין תורה. תשלם לי, אתה גרמת לי שהכוס יישבר. אז האם אפשר לתבוע בדין תורה על עין הרע או לא? Alors, on pose la question. Quelqu'un qui a un pouvoir immense dans l'Aïnara, okay, il met l'Aïnara à quelqu'un d'autre et il lui casse un bien. Est-ce que l'autre, il peut lui l'amener au tribunal rabbinique, lui dire rembourse-moi ce bien que tu m'as mis l'Aïnara, à cause de toi il s'est cassé. C'est sûr que c'est à cause de l'Aïnara qui s'est cassé. Et même l'autre il reconnaît, je t'ai mis l'Aïnara sur le verre. Est-ce qu'il peut l'amener au tribunal et lui dire paye-moi le verre? ידעו שהרמב"ם ממם רבי משה מימוני לא מאמין בעין הרע. Le Rambam dit qu'il n'y a pas d'Aïnara, ça n'existe pas. הוא אומר שהרמב"ם לא מאמין בשדים, לא מאמין. הרמב"ם לוקח את התורה שכלית, לא מאמין בשדים, לא מאמין בעין הרע, לא. הרמב"ם אומר דברים כאלה, הרמב"ם אין אצלו אמונה של מצד שני, יש גמרא מפורשת שאומרת 99% מתים מעין הרע. איך הוא אמר ככה? התפיסה של הרמב"ם Le Rambam dit quelque chose d'extraordinaire, mais c'est quand même incroyable. Le Rambam, c'est que il n'y a pas des choses comme la sorcellerie, l'Aïnara, toutes ces choses-là, ça n'existe pas. Pour lui, c'est la réalité, les faits.
Il n'y a pas... C'est écrit sur lui. Et pourtant, on parle de la Touma. Mais c'est ce qu'il a dit, le Rav. Il a dit, pourtant la Gemara dit, le Rav a dit, pourtant dans la Gemara dit qu'il y a 99% des gens des morts et cause de l'Aïnara. Et le Rav a dit, la façon de voir du Rambam, c'est l'effet. Alors, il y a une prière. L'effet. Il y a une prière qu'on lit tous les jours, que essaie de nous enlever les mauvais œuvs. C'est une prière. מה מרדכי צדיק אומר? הוא אומר, הרי יש תפילה נגד העינרה. ידוע, אנחנו אומרים לכם את זה צדיקים, עצה מאהבה גדולה. אתם פה, אנחנו יושבים כולנו אחים, כולנו גוף ונשמה, עצה מידיעה. אין דבר בחיים יותר מסוכן מהעין הרע. אנחנו בחיים שלנו הרגשנו על הבשר שלנו מה זה עין הרע. Le Rav dit quelque chose d'extraordinaire, écoutez bien. Le Rav d'abord il la considère comme sa famille, comme une seule personne, et il nous dit il n'y a rien de pire comme chose qui peut causer des dégâts énormes, c'est l'Aïnara. Et lui-même, le mauvais œil, et lui-même il en a souffert dans sa chair. אין אדם בחיים שלא פחד מעין הרע כמונו, וכל האיסורים שיש בעולם שעברנו ממשהו אחד, מזה שקוראים לזה עין הרע. Et le Rav dit qu'il n'y a personne au monde qui a peur d'Aïnara comme lui, et il dit que tout ce que les Issorim, le pauvre, qu'il a souffert, c'est à cause de l'Aïnara, du mauvais œil. עין הרע זה מסוכן מאוד מאוד. בבא מאיר, הסבא בבא מאיר, בבא מאיר היה אומר, תשמעו, בבא מאיר היה קדוש עליון, והיה אומר, בא לך בן אדם, אומר לך, כואב לי הראש, תחשוב מהר מה כואב, תגיד לו, ולי כואב הרגל. אל תשאיר, בבא מאיר היה אומר את זה, זה לא סיפורים של סבתות ודברים, זה בבא מאיר היה אומר. אדם אומר, אל תשקר אמת, אל תשקר, אל תגיד לו דבר לא נכון. אל תשאיר אבל משהו פתוח, שלא ייכנס עין הרע. מילים של בבא מאיר. C'est extraordinaire ce que le Rav dit. Écoutez bien. ויקטור, בבא מאיר. Écoutez bien le grand-père du Rav Kodesh Kodashim Baba Meir. בבא מאיר היה שכלי, לא היה צדיק וקדוש. Il était tzaddik, kadosh, il était très grand, très intelligent. Et il a dit, si quelqu'un il vient et te dit, oh j'ai mal à la tête, toi tu dois retrouver qu'est-ce qui va pas chez toi pour lui dire en balance, moi aussi, tiens, bah, moi aussi j'ai un problème en voiture, j'ai mal à la jambe. Parce que si tu ne mens pas, il leur a pas dit, il a pas dit il faut mentir. Trouve quelque chose qui va pas chez toi pour dire tiens moi aussi j'ai un problème. Parce que si lui il a un problème et toi tu n'as pas de problème, il peut te mettre l'Aïnara, il peut te faire un dégât énorme. ידעו מניסיון, עין הרע זה כמו מחסן, גם אם לא קרה לך כלום עכשיו. עוד עין הרע נכנס למחסן, עוד עין הרע, עוד מחסן מתמלא, ומתי שזה נפתח, כל הצרות נופלות על האדם בבת אחת. C'est extraordinaire ce que le Rav dit. Le Rav dit que l'Aïnara, c'est comme un réservoir. Un réservoir, tu le remplis, tu peux remplir encore un peu d'Aïnara, encore un peu d'Aïnara, encore d'Aïnara, et le jour où il se déverse, il balance tout et ça fait très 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 mal. אדם צריך להיזהר מזה, זהירות. יעקב אבינו אמר לשבטים, למה תתראון, שלא יראו אתכם, תיזהרו. אין דבר מסוכן בעולם. הגמרא אומרת שרב אחד לקח רב שני לבית קברות, אמר לו 99% מתו מעין הרע, אחד הגיע הזמן שלא למות. Le Rav dit qu'il faut faire très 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 זה הגמרא אומרת, זה לא גמרא. Le Rav dit qu'il faut faire très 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 attention à l'Aïnara. Si on voyait Yaakov Avinu, quand il envoyait ses enfants en Égypte pour aller chercher à manger, il leur dit chacun passait dans un poste frontière différent pour pas qu'on vous voit tous en même temps, qu'on vous mette l'Aïnara. Donc même Yaakov Avinu, il avait peur de l'Aïnara. Et le Rav raconte une Gemara, qu'un Rav, il a pris un autre Rav, il a dit, tu vois, dans le cimetière, 99% ils sont morts de l'Aïnara. Et il n'est pas mort d'Aïnara. תיזהרו צדיקים מעין הרע, תיזהרו צדיקים מעין הרע. On va faire très attention d'Aïnara. רוברט שואל, מה הדרך להינצל מהעינרה? Il n'est pas descendu du monde. רוברט צדיק, רוברט חסר. Moshe Rabbeinu, quand il est descendu, comment, si vous pouvez... הוא אומר שמשה רבנו ירד מההר, הוא ירד מצד אחר, בשביל שלא יהיה לו עין הרע. חזק, כן. יגידו שזה סכנה, עין הרע. נגיד לכם יסוד, ידעו שאדם עושה לעצמו עין הרע, אנשים לא יודעים. אדם עושה לעצמו עין הרע, אדם עושה לילדים שלו עין הרע. אדם פוגע בעצמו בעין הרע.
ואנחנו נגיד לכם את היסוד, איך נזהרים מהעין הרע, ואיך לא נכנסים לגדר של העין הרע. תתרגמו אליהו. Le Rav demande de faire bien attention, il va maintenant nous expliquer. Il faut savoir qu'un homme, une femme, quelqu'un peut se mettre l'aïnara à lui-même, il peut mettre à ses propres enfants, le Rav maintenant va nous donner un conseil, comment éviter ça. מתי שבן אדם יושב ואומר, כמה אני חכם, כמה אני עשיר, כמה הילד שלי יפה, כמה טוב, כמה... אדם קושר את ההצלחה לעצמו, לבן שלו, לאישה שלו, לילדים שלו, אדם עשה לעצמו עין הרע. לא צריך שמישהו אחר יעשה לך עין הרע. מתי שאתה אומר, אני חכם, אני עשיר, אני, אתה קושר את ההצלחה לעצמך, עשית אתה לעצמך עין הרע. Alors, dit comment un homme peut se mettre l'aïnara en disant je suis beau, je suis fort, je suis riche, je, tout ce que j'ai c'est grâce à moi, c'est moi qui ai réussi à le faire. Alors là, il se met lui-même l'aïnara. אתה עשית לעצמך. Tu te l'as mis, il se le met à soi-même parce qu'il a tout lié à lui-même. C'est lui qui a réussi dans ça, qui a מתי réussi dans ça, שאישה qui a ça. אומרת כמה הילד שלי יפה, כמה הילד שלי חכם, האישה עשתה עין הרע לבן שלה שהיא אוהבת. Quand une femme dit comme il est beau mon fils, comme il est bien mon fils, etc., elle lui met l'aïnara. מתי שאדם אומר, אלוקים נתן לי שכל, אלוקים נתן לי הצלחה, אלוקים נתן, אין עין הרע. מתי שקושרים את ההצלחה לעצמך, לילד שלך, לעצמך, עין הרע. מתי שקושרים את ההצלחה לאלוקים, אין עין הרע. שיגיד משהו, אתה יכול להגיד על אדם, הוא עשיר, הוא חכם, אבל זה לא שלו, אלוקים, אף עין הרע לא פוגע בו. Je leur dis maintenant, c'est quoi la différence et c'est comment, c'est très important. Le Rav a dit, c'est quand maintenant on lit la réussite ou le bien ou la beauté de ci ou de ça, c'est Akadosh Baruch Hu qui m'a donné la tzlacha, c'est Akadosh Baruch Hu qui m'a donné un bel enfant, c'est Akadosh Baruch Hu qui m'a donné l'argent, qui m'a donné ci et ça et ça et ça. Il n'y a pas, ni on se met de la inara à soi-même, ni on en met aux autres. Regarde, Akadosh Baruch Hu lui a donné la bracha, Akadosh Baruch Hu lui a donné la santé, Akadosh Baruch Hu lui a donné des enfants, tu ne lui mets pas la inara parce que tu lis sa réussite, ses brachot à Akadosh Baruch Hu. Mais si tu dis, oh il a réussi dans ci, oh il a ça, c'est lui, alors là tu lui mets la inara, ou tu peux te mettre à toi-même la inara. אליהו צדיק תדעו, שמתי שאדם יושב ומדבר על מישהו ואומר הוא עשיר, יש לו, וקושר את ההצלחה לאיש, הוא עשה לו עין הרע, ואם יש לאיש נזקים, האיש שעשה עין הרע לחבר שלו יענש בשמיים על זה. אין על זה דין למטה, אבל יש על זה דין למעלה. אנשים הורסים לאנשים חיים בעין הרע שעושים לאנשים. Le Rav dit quelque chose de très important. Quand on parle de quelqu'un, il a eu ça, il a ça de bien, il a réussi dans ci, il a réussi dans ça. Et il dit c'est lui qui a fait ci, c'est lui qui a fait ça, il a réussi dans ça. Il dit pas c'est Akadosh Baruch Hu qui lui a donné. Et ben il lui met de la inara et il lui empoisonne la vie et il donnera des comptes devant Akadosh Baruch Hu. Pas dans ce monde, dans l'autre monde. On se fait du mal à soi-même parce que quand on met la inara à l'autre, on paye aussi à un moment donné. Mais la façon justement, donc il faut faire attention quand on dit du bien de l'autre, il faut dire Akadosh Baruch Hu lui a donné, mais s'il dit voilà, il a réussi dans ci, il a eu ça, il a une maison, il a des enfants, des trucs, tu lui mets la inara, tu payeras un jour, חס ושלום. צריך לדעת, ההרס הגדול ביותר של האדם זה הקרובים שלו, אויבי האדם בני ביתו, החברים שלו, הקרובים שלו, אלה שנגררים חברים שלו, הם הורסים אותו, הם עושים לו את הנזקים הקשים ביותר. Extraordinaire. Il dit les pires choses qui peuvent arriver à un homme, c'est par ses proches. Non, il ne parle pas seulement de l'Aïnara. Pas seulement l'Aïnara, dans tous les domaines. Des accusations, des problèmes, des disputes, des machins. הקרובים הם ההרס של החיים של האדם הקרובים, הם ההרס של החיים של האדם. ויקטור, יגידו לו, זה גם מניסיון וגם מהתורה וגם מהכל אנחנו אומרים מה שאומרים. Ce que le Rav dit, c'est par expérience, parce qu'il a appris. C'est pas par l'expérience de la vie. יגידו לוויקטור, אנחנו עם סרטן וחולים וצער והכל, מכל הניסיון על הבשר, זה מה שאנחנו מדברים. Le pauvre il a sa maladie et de toutes les épreuves qu'il a et les souffrances qu'il a, c'est de ça, grâce à ça qu'il a vu ce qu'il est en train de dire, il a vu, il a senti dans sa chair. ויקטור אדם, רואים חכם שיודע מה זה החיים. זה
זה ויקטור, יגידו לו, הוא איש מדהים בחיים, זה Le החיים. Rav dit que tu comprends bien dans la vie et c'est la vie. Ratiti Kevod Rav, l'Amshir et Targem Maché Kevod Rav, le Rav a dit que le poison, un des plus grands poisons dans la vie de l'homme, c'est ses proches. Ils peuvent nous apporter beaucoup de dégâts dans la vie. Et les Chachamim nous disent, le Rav a cité que à la fin des temps, les ennemis de l'homme, ce seront sa propre, ça va être ses très proches. אויבי אדם, בני ביתו. Rav, si je peux me permettre, tu lui dis mon Rav, c'est ce que je leur disais tout à l'heure, il parlait des proches. Et moi j'ai mon Rav qui doit connaître peut-être de nom, le Rav Hassan qui est à Hamod, avec qui je suis très proche. Et bon, pour une chose, je lui ai demandé, je lui ai dit, mais est-ce que l'influence, il m'a dit, écoute, moi, la réponse qu'il m'a donnée, il m'a dit, le jour où mes enfants ils se sont mariés, je leur ai demandé d'aller habiter loin de chez moi. Oui. C'est ce qu'il dit. Ou Kashurim, Rav Hassan, il habite où sur Rav Hassan? Il y a Hamot. Beramot, à Jérusalem? Jérusalem. הוא אמר לו שהרב עצמו, הרב חסן הזה, הוא אמר שבשעה שהבניו התחתנו, אמר להם, תלכו לעיר אחרת. אז יגידו לו שצבא של רבי יהודה החסיד, צבא של רבי יהודה החסיד מלפני מאות שנים, ששתי אחים לא יגיעו בעיר אחת. Il y avait un arabe qui s'appelait Rabbi Yehuda Chassid qui vivait il y avait plus que 1000 ans. Il a donné comme instruction à sa descendante que deux frères ne vivent pas dans la même ville. Il a donné une instruction pour toute sa descendance. יגידו הדברים האלה, אנשים מזלזלים בהם, ואנשים לא יודעים איזה חורבן יש בזה. Les gens font pas attention mais ça fait un massacre. קודם כל, אדם צריך, ספר תורה, רבי מיכאל בקול, תגידו, נו. אבא ובן אסור להם לעלות אחד אחרי השני לספר תורה. שלא עשו עין הרע. אסור אבא ובן לעלות אחד אחרי השני בספר תורה. Jusqu'où ça va? Même vous avez remarqué que jamais un père et un fils montent au Sefer Torah. Jamais. C'est pas le respect, c'est à cause de la Inara. Même pour la mitzvah, ils montent au Sefer Torah, on peut prendre la Inara. לוחות הברית, אליהו, לוחות הברית, הלוחות ראשונות נשברו, למה? ויקטור בקול, יגיד מה ויקטור אומר. Qu'est-ce que tu veux dire? Non, je disais quand il disait, parce qu'il disait qu'on a le droit de monter à la Torah, c'est vrai, un père il peut monter, il y a quelqu'un qui monte entre les deux et un fils il peut monter derrière. Moi je dis que c'est pour le respect. Non, c'est pour la haine. Moi je pense que c'est למה בן ולא יורד סמוך ממש לאב לספר תורה, הוא אומר מבנה הכבוד, בכבוד הרב אמר. גם עין הרע, גם הכבוד. יגידו לוויקטור, רבי אליעזר פאפו אומר שבבית כנסת הילד אחרי התפילה לא יבוא לאבא וינשק לו את היד, ייזהר, אולי יש מישהו שמקנה, יקנה ויעשה עין הרע. אפילו כאלה דברים. Rabbi Lézard Papo, il a dit qu'à la fin de la prière, si quelqu'un il a un enfant, il lui dit écoute, viens pas m'embrasser ou m'embrasser la main, à la fin, on verra ça dehors, c'est pas la peine que les gens voient. רגע צדיק, נסיים את הדברים. התורה אומרת שהלוחות הראשונות נשברו, למה? כי הלוחות הראשונות היה להם עין הרע, לוחות הברית. לוחות הראשונות נשברו כי עין הרע פגע, כי זה נתן הקדוש ברוך הוא את התורה וכל העולם כולו רעש וגעש בלוחות הראשונים, והיה רעש בכל העולם, עין הרע פגעה בלוחות הברית ולכן נשברו. Tout ça va. Les premières tables de la loi, elles ont été données en... Le Rav dit jusqu'où ça va. Même les tables de la loi, elles ont eu la Inara. Elles ont été données en public, devant tout le monde, avec du tonnerre. Ça fait un bruit dans le monde entier. Elles ont eu les tables de la loi, ont eu la Inara et elles ont été brisées à la fin. C'est pour ça que les deuxièmes tables de la loi, elles ont été données discrètement, pas devant tout le monde. À Kajbouk les a donné à Moshe et il n'y a pas d'Inara. מה שזה נגד עין הרע, זעתר לשים בכיס. בבסלי היה, לפני שבבסלי היה מקבל קהל, היה מרים את המפה, שם מתחת למפה זעתר, והיה אומר שזעתר זה מוריד עין הרע. זעתר לשים בכיס קצת, לשים בכל מקום, זה מוריד עין הרע. Comme du poids, le teint, un truc comme ça. Le Rav a dit qu'il y a une plante qui s'appelle le Zata. Écoutez ce que le Rav va dire. On est là pour écouter ce que le Rav va dire. C'est tellement beau. Oui.
Le Rav a dit qu'il y a une plante qui s'appelle le zatar, qui est très bien, qui protège contre la Inara, et il raconte que son grand-père Baba Saleh, que tout le monde connaît, avant de recevoir les gens, il mettait de ce zatar, cette plante-là, sous la nappe, et il disait au moins ça va le protéger de la Inara. Du coup, ça va. אדם משתדל לשים שקית עם קצת זעתר בכיס, באוטו, בתיק, לילדים. מתי שהיינו ילדים קטנים, בבמאיר היינו באים אליו, היה שם שקיות קטנות עם זעתר ונותן לנכדים. היום אומר, תשימו בכיס, זה שומר מהנהרה. אדם ישים קצת בכל מקום, בתיק, באוטו, במזוודה, מוזיז העין הרע. Le conseil justement cette plante dans notre מה חי אומר? מה חי? איפה... אביליהו, זה טוב, ריתך דאורייתא. יש שאלה באוקראינה. כבוד הרב. כן צדיק. כבוד הרב פעם אמר שבועז מת לו הבנים שלו בגלל שלא הביא את אביו של לא, צריך בחוכמה ללכת בין הטיפות. היה מפחד מהעין הרע, שלא היה לו ילדים. אבל בכל אופן, להיזהר מהעין הרע, להיזהר. תתרגמו אליהו מה שאמרנו. כן, le Rav a raconté que Boaz... לא, זה אתם אמרתם. Donc la façon de se protéger de la Inara, donc c'est de rester le plus discret possible. Ouais, il faut faire très attention, c'est-à-dire il faut pas vexer les gens quand on fait attention qu'ils ne mettent pas la Inara. Il faut faire le chose que le Rav a dit avec intelligence, avec Rochma, avec intelligence pour discrètement pour passer sur les radars. Il faut pas s'acheter des grosses voitures et des monstres. לבגדים יקרים, מכוניות יקרות, דברים יקרים שאתה רואה לחיות, זה גם אנשים מסתכלים עליו ועושים מה בנוגע לזה. בן אדם, אם הוא עובד והרוויח כסף וזה שלו, זה זכותו. מישהו יגיד לך לא תלבש, לא תעשה, זה זכותך. אבל תנסה לעשות את הדברים שלא יישא עין הרע, לעשות את זה בשקט פחות, שלא יראו, שלא לעשות עין הרע, לא לעשות קינה. קינה, עין הרע זה... אבל אדם עבד, הרוויח כסף, הוא רוצה ללבוש בגד יפה, למה לא? רוצה ללבוש שעון יפה, למה לא? התורה הקדושה, זה הטעות של העולם. אנשים חושבים שהשם רוצה שאנשים ילכו עצובים ואנשים יענו את עצמם, לא. הבעל שם טוב אומר שהיום סתם לצום וכך, תאכל, תשתה, אבל תעשה את זה טוב. לא צריך לענות את עצמך, תחיה טוב, תשתה טוב, תישן טוב, אדם לא צריך לענות את עצמו. תתרגמו רבי אליהו. Quelqu'un a demandé d'Ukraine, si maintenant quelqu'un il a de la Inara, il a une parnassa, il veut s'acheter une belle voiture, des beaux habits, une belle montre, qu'est-ce qu'il fait? Le Rav a dit, s'il a, qu'il achète, mais qu'il fasse avec intelligence pour passer un petit peu sous les radars. Il y a toujours des ruses à faire pour passer discrètement, mais bon, s'il a... Le Rav a dit c'est une erreur de croire que la Torah nous demande de vivre comme des mishkin. La Torah te dit vas-y. אדם לא צריך לענות את עצמו. Il est content, regarde. Voilà, un homme il ne doit pas te faire souffrir soi-même. C'est ça. זה לא כתוב באף מקום. C'est marqué nulle part. אדם יאכל, ישתה, אבל יעשה את הדברים בחוכמה. בחוכמה יעשה את הדברים. שואלים אם יש פסוקים שעוזרים לצאת מהעין הרע, שמונעים את העין הרע, אם יש איזה פסוק שהוא... כתבנו ספר, כולו על העין הרע. עוד הרב סיפר פעם על המחקר ביפן שעשו על הסטייק הזה, שנתנו לזה אסיר. בדיוק לא ביפן, באמריקה. שהם נתנו לבן אדם רק שלא אכל כמה שנים את האוכל, הוא רק הסתכל על זה, נתנו את החלק הזה לכלב. איזה רב גדול, שהרב הזה היה לפני 100 שנה, הוא היה גר בגרמניה ועבר לאמריקה, שהוא היה 9 פרופסור, והוא לא האמין בעין הרע, הוא עשה תשובה ונהיה צדיק גדול. הוא כתב ספר, הוא לא האמין בעין הרע. הוא לקח בשר, בישל את זה, חצי סיר, שם בצד חצי סיר, הלך לבית סוהר לבן אדם שלא אכל בשר 20 שנה, ולא ראה בשר, ונתן לו להסתכל על הבשר, אחר כך לקח חתיכה, נתן לכלב, הכלב מת. האדם שלא ראה ולא אכל בשר 20 שנה, הכניס רעל בתוך הבשר. C'est extraordinaire. Je raconte l'histoire d'un professeur qui avait 9 chefs universitaires, qui était un très grand. Après, la personne a fait tchouva, était devenu un tzaddik, mais cette personne-là ne croyait pas du tout en Aïnara. Donc il a fait une expérience. Il a pris un bout de viande. Il a coupé en deux. Une partie, il a gardé.
il a caché. Et l'autre partie, il est parti en prison. Il a cherché un prisonnier qui n'a pas vu de viande, qui n'a pas mangé de viande depuis 20 ans. Il lui a montré le bout de viande. Le gars, il a regardé comme un fou la viande. Très bien. Il est rentré avec le bout de viande qui a été regardé par le prisonnier. Il a donné à un chien. Le chien, il a mangé, il est mort sur place. voilà לעינה. יש בזה כוח, זה כוח בעין, זה כוח, זה למשל בת יענה, כך כתוב בספרים, אנחנו צריכים לבדוק את זה, לא, ראינו את זה כתוב בספר, לא יודעים עד כמה המקור של זה חזק, אנחנו אומרים את זה בלי אחריות. שבת יענה איך דוגרת על הביצים, היא לא יושבת על הביצים, היא עומדת רחוק, מסתכלת, וככה הדגירה על הביצים. הראייה, יש לזה כוח לראייה. הראייה זה, יש לזה כוח. יש ראייה כוח, זה לא מפחיד. זה מפחיד. Sans prendre de responsabilité sur ces choses-là, parce qu'il doit encore vérifier les sources, mais il dit que je crois que c'est la cigogne qui, pour chauffer les œufs, elle ne se met pas dessus comme une poule, elle les regarde. Donc le Rav dit qu'avec le regard, il y a une réalité, une force avec le regard. היה רב גדול, רב מאיר שפירא, הוא עשה את דף היומי, דף היומי שלומדים כל יום דף, הוא ייסד את דף היומי. היה צדיק, הוא היה גדול. הוא בנה בפולין, בלובלין, בניין הכי מפואר שיש. הכי מפואר שיש. ולמקום הזה קוראים ישיבת חכמי לובלין. היום האוניברסיטה של פולין, של לובלין, האוניברסיטה נמצאת בבניין הזה. לפני 70 וכמה שנים, 80 שנה, לא יודעים כמה, הוא עשה תוכניות של הבניין, הלך לכל האדמו"רים. אמר להם, אני בונה, אמרו לו, אתה תמות מעין הרע. אמר להם, אני אלך כפרה וימות בעין הרע. ביום שהוא גמר לבנות אחרי כמה חודשים, חלה ונפטר בן 50 וכמה. Le Rav raconte au sujet du Rav qui a fondé cette habitude de faire le Daf Yomi, c'est une page de Gemara chaque jour. Il a construit une yeshiva extraordinaire qui est encore existante aujourd'hui, qui sert de l'université à Lublin. Aujourd'hui, les Goïms, ils étudient dedans. Non, Lublin. Et quand il a construit, ils ont commencé à construire la yeshiva, les rabbanim qui étaient présents, ils lui ont dit, mais ce que tu construis, c'est tellement grand, tellement beau, que tu risques de le payer cher avec le mauvais œil. Il lui a dit, c'est pas grave. Il l'a fait. Quand la construction a été terminée, quelques temps après, il est mort. אנחנו אומרים את זה עכשיו בכאב, בלב, לפני כמה שנים שהיינו בין 30 וכמה, קנינו את הבניין של הישיבה בניו יורק, מי היה באותו ערב? מיכאל, עשינו סעודה, ברבע שעה אספנו $43 מיליון, כן? מיום למחרת, כל הסרטן, בעיות, צרות, קנינו את הבניין בניו יורק הכי גדול, עין הרע, מי שזוכר את הזמנים, ביום שקנינו את הבניין, אותו זמן. Le Rav a dit qu'il a fait, pour acquérir son building à New York, il a fait une soirée. En un quart d'heure, il a réuni $48 millions. 43 millions de dollars. 43 millions de dollars. Parfait. Il a acheté un super beau bâtiment, il a fait une synagogue, il a tout fait. Dès le lendemain, il a commencé les maladies, les sales maladies, les problèmes. Boum, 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 à cause du mauvais œil. Tout de suite, boum, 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 boum. Très grave. Les élèves de Rabbi Akiva aussi, c'était par rapport à l'Aïdara ou par rapport à autre chose? תלמידי רבי עקיבא, מה שקרה זה תלוי בעין הרע, זה קשור. C'est un mélange de plein de choses. כן, צדיק, רציתם מקודם כבר לשאול. יש שאלה מזמן, אז אני לא מאמין בכלל לגמרי לעין הרע. בשבילי זה... מאן דלא קפיד לא קפיד עליהם. מי שלא דואג, לא ידאג. אז השאלה שלי ככה. יש אולי 90 או יותר אחוז מעם ישראל מאמינים בזה, בעין הרע. אבל כל מה שקורה 100% בעולם הזה, זה מן השמיים. זה השם שקבע שקורה. אז כל מה שהשם רוצה, זה טוב. זה כל טוב. אז למה אנשים מפחידים מזה? למה? כי הכל טוב. אז הכל מה שיקרה, שקורה, זה הכל לטוב. אז מה... ידע צדיק. לפעמים יש דברים שיותר טוב שאם הם לא יקרו, יהיו דברים יותר טובים. להתחמק ממנם. יש מסופר על שתי רבנים, ששתי רבנים היו הולכים על סוס ועגלה. רב אחד היה הולך על סוס ועגלה עם 10 סוסים, עגלה מפוארת, גדולה, טובה. ורב השני הולך עם חמור קטן,
שתיהם באו בעלייה, אחד עולה, אחד יורד. אז הרב הזה עם העגלה הגדולה, עם ה-15 סוסים, שאל את הרב עם הסוס הקטן, למה אתה הולך עם סוס קטן? אם יהיה איזה ביצה, תשקע. הוא אמר, אם יש ביצה, אני עוקף אותה, אני לא נכנס בפנים. אותו דבר בדרך השם, יש צדיקים ואנשים שאומרים, אם יש ביצה, בוץ, ניכנס בפנים, נלך חזק. ויש שאומרים, אני אעקוף, יש כאלה שהולכים ראש בראש, ויש כאלה שעוקפים. זה כל אחד עם הדרך חיים שלו. Monsieur a posé une question, il a dit, puisque Akadosh Baruch Hu, c'est la source du bien, tout ce qui se passe dans le bien, alors pourquoi pourquoi les Yenara, pourquoi des choses comme ça? Alors le Rav, je dis aussi que moi je ne crois pas du tout à ça. Voilà, il ne croit pas du tout, il croit pas du tout, le Rav a dit, celui qui ne croit pas, il n'est pas atteint. Chacun selon sa façon de voir. Le Rav raconte une histoire qu'un jour, deux grands Admorim se sont rencontrés, un il avait 15 chevaux, un super beau carrosse, et l'autre il était sur une petite mule. Alors ils se sont croisés, il lui dit, pourquoi tu as une petite mule comme ça? Il lui dit, moi, quand il y a un peu de boue sur la terre, avec ma petite mule, c'est facile de contourner la boue. Et toi, comment tu fais? Moi, je rentre dedans, j'ai tellement de chevaux, je peux m'en sortir. Il a dit, il y a deux façons. Il y en a qui, dans la vie, ils affrontent, ils cognent, et ils y vont, et ils n'ont pas peur. Et il y en a qui font qui contournent le problème. מתי שמשה רבנו קרא את הים לעם ישראל, משה רבנו קרא את הים ל-12 חתיכות. כל אחד הנפש שלו הולכת בקו אחד. יש אדם שהנפש שלו הולכת בקו הזה, יש אדם בקו הזה. יש אדם שהנפש שלו, כל אדם איך הקו שלו, הנפש שלו הולכת, זה הדרך שלו. עין הרע, לא להאמין בזה, אסור להאמין בזה. אם אדם התחיל לחיות עין הרע, לא יהיה לו חיים. אדם לא יאמין בזה, לא יחשוש מזה, לא יחיה בזה בפחד, אבל ייזהר מזה. להיזהר מזה, לא לחיות, להגיד עין הרע, זה אין חיים. אבל להיזהר מזה. Le Rav dit que Moshe Rabbeinu il a ouvert la mer, il y a eu 12 chemins. Dans la vie, chacun il a son chemin. Il y en a qui vont sentir les choses comme ci, il y en a qui vont sentir les choses comme ça. Le Rav dit dans tous les cas, il ne faut pas être traumatisé, obnubilé, penser qu'à la Yenara en permanence. Sinon la personne n'a plus de vie. Il faut faire attention. Voilà, c'est ça que le message du Rav. יש שאלה, ובזה נסיים אולי כבר מאוחר, אנחנו לא רוצים ש... אנחנו רוצים כבוד הרב. אולי אנשים צריכים ללכת. כן. זה תענוג כבוד הרב. אבל יש אנשים, אולי אישה, ילדים. יגידו שאנחנו בארץ היינו נותנים שיעור 7 שעות רצוף. כן רבי אופיר, 7 שעות. 7 שעות. כמה אנשים היו בשיעור? 1000 אנשים. כמה אלפים? 7 שעות רצוף שיעור באשדוד. Il a fait 7 heures, un cours pendant 7 heures, ils ne sont pas rendus compte. Il y avait des milliers de personnes. Il y avait des milliers de personnes. Ça a duré 7 heures. Ils n'ont pas fait attention. בעזרת השם, בזכות עכשיו הדבר שנאמר בתורה, יהיה הצלחה לקרוצ'י. הוא ואשתו צדיקים, מוסרים נפש בכל הכוח שלהם. התורה הקדושה אומרת לנו, פעם אחת כתוב, אשרי אדם מפחד תמיד. התורה הקדושה אומרת, אשרי, תתרגמו אליהו, אשרי אדם מפחד תמיד. Le Rav dit, d'un côté on voit que la Torah nous dit, heureux l'homme qui a toujours peur. ומצד שני כתוב, פחדו בציון חטאים, מי שפוחד סימן שהוא עושה עבירה. D'un autre côté, il est marqué que celui qui a peur, c'est qu'il a des péchés quelque part. Sinon, il n'aurait pas peur. אז צריך להבין, לפחד זה טוב או לא טוב? Alors, le Rav demande, la peur, c'est bien ou c'est pas bien? D'un côté, on te dit, c'est bien d'avoir peur. D'un autre côté, on te dit, si tu as peur tout le temps, c'est que tu as fait des péchés. C'est bien ou c'est pas bien? לפחד טוב או לא טוב? מצד אחד כתוב, אשרי אדם מפחד תמיד. מצד שני כתוב, פחדו בציון חטאים. כן צדיקים, חי, אתה מבין את השאלה? חי, כמה אתה מדבר? אם הבנת את השאלה, אז אתה מדבר. מה? הבנתם השאלה? אחד והעיקר לא לפרק כלל. לא לפרק. אבל מצד שני, שאדם מפחד תמיד. לפחד או לא לפחד? צדיקים. לא לפחד. לפחד או לא לפחד? Moi, je pense pas qu'il faut pas avoir peur. אשרי אדם מפחד תמיד או לא לפחד? כן או לא? לא לפחד. לא. כבוד הרב, אשרי אדם מפחד תמיד מהחטאים, מהעבירות, מהגזירות.
לפחד או לא לפחד? נו צדיקים. לפחד או לא לפחד? התורה מצד אחד אומרת לפחד, מצד שני אומרת לא לפחד. אז זה סתירה, כן או לא? On doit avoir peur, on doit pas avoir peur. Il faut avoir peur. Lui, il dit non. אז תירצנו פעם ואמרנו על פי סיפור. תירצנו על פי סיפור. מסופר על הרמב"ם. הרמב"ם היה המלך של מצרים, לקח את הרמב"ם להיות הרופא שלו. Le Rav va répondre à cette question avec une histoire qui concerne le Rambam. Le Rambam était un homme extraordinaire. En plus de ça, c'était un médecin. Et quand il a vécu en Égypte, le roi d'Égypte l'a pris comme son médecin personnel. באו היועצים של המלך ואמרו לו, מה המלך מוסלמי לוקח רופא יהודי? זה לא טוב, תיקח רופא, מה אתה לוקח יהודי רופא? Les conseillers du roi sont venus lui dire comment tu prends un non musulman, tu prends un juif. Ça se fait pas, tu prends un musulman. הרמב"ם, המלך אמר, הוא טוב, אני אוהב אותו, מה אתם אומרים לי כאלה דברים? הוא טוב, מה... Mais le roi il a dit, il est bien, moi je l'aime, il est très bien, quel problème? הלכו והביאו לו רופא אחר, ואמרו לו, תיקח את הרופא הזה, במקום הרמב"ם. Les conseillers ils ont donné un autre médecin au roi, il lui dit voilà un très bon médecin, prends-le celui-là, à la place du Rambam, voilà un musulman, prends le médecin. המלך היה חכם גדול. המלך היה חכם גדול. Le roi était très très intelligent, très sage. המלך קרא לרמב"ם ולרופא הזה. Le roi il a invité le Rambam et ce médecin musulman de substitution qui voulait venir prendre la place. ואמר להם שתיכם רופאים טובים. Il leur a dit vous les deux, vous êtes deux bons médecins. אני אבחר מי יותר טוב. Je vais vous faire un test pour savoir lequel des deux est le meilleur. כל אחד יכין רעל קטלני לשני, אחד ייתן לשני לשתות. Chacun מי שימות ראשון ולא יצליח לטפל בעצמו, הוא לא טוב. מי שיחיה, הוא הטוב. Voilà, maintenant comment je vais savoir lequel des deux est le meilleur médecin? Vous allez chacun préparer un poison que vous allez donner à l'autre, et vous allez prendre le poison de l'autre. Préparez-vous aussi les antidotes. Celui qui arrive à trouver l'antidote à survivre, ce sera lui le meilleur. Tout simplement. C'est excellent. C'est connu. עשו הגרלה ביניהם, חי הצדיק, מי הראשון ישתה את הרעל. Ils ont fait un tirage au sort qui va donner en premier le poison à l'autre. יצא שהרופא ייתן הראשון לרמב"ם את הרעל, והרמב"ם ייתן השני. Le tirage au sort était que c'est le médecin musulman qui va donner le premier au Rambam du poison, et le Rambam en second. אותו רופא הלך בבית שלו, הכין כל מיני רעלים וכל מיני דברים, עשה בקבוק, השם ישמור. Ce médecin musulman qui devait préparer un poison pour le Rambam, il a mis les trucs les pires possibles, il a fait une bouteille avec dedans tous les plus grands poisons mortels, les pires du monde. Il les a mis là-dedans, que Dieu préserve. הרמב"ם אמר לתלמידים שלו, אני הולך עכשיו לבית, אני הולך לשתות את זה, איך שאני אשתה, תשכיבו אותי, כי מתי שאדם עומד, אדם עובד מהר, מתי שהוא שוכב, אדם עובד לאט, ותרוצו איתי מהר לבית, תיתנו לי לשתות את זה, תעשו לי את כל הדברים האלה מהר. Le Rambam a dit maintenant, c'est ça le deal, je vais aller chez le roi, je vais boire le poison qu'il va me donner. Dès que je bois le poison, il a dit à ses élèves, dès que je bois le poison, allongez-moi, parce que quand on est allongé, le sang circule moins vite. Ramenez-moi vite à la maison et donnez-moi à boire ça comme antidote. הרמב"ם הלך, נתנו לו לשתות, מהר השכיבו אותו, רצו איתו, הביאו אותו לבית, שמו לו כך, לקח שבוע ימים עד שהרמב"ם קם מהרעל שהרופא הזה הכין לו. Dès qu'il a pris le poison, les élèves ont fait comme le Rambam leur a dit, ils l'ont allongé, ils l'ont amené à la maison, ils l'ont donné tous les antidotes que le Rambam a préparés, il a mis une semaine pour s'en sortir. הגיע הזמן של הרמב"ם לתת לו רעל. Il est arrivé donc maintenant le moment de Rambam de donner le poison au médecin musulman. הרמב"ם הלך, נכנס למטבח, הכין איזה בקבוק והביא לו לשתות. Le Rav, il est parti dans sa cuisine, il a préparé une bouteille et il est parti, il a donné la bouteille au médecin musulman. מתי שאותו רופא ראה שהרמב"ם לא מת, הוא התחיל לשתות תרופות, להכין את הגוף שלו, שתה זה ושתה זה. עשה בגוף שלו סלט שלם של תרופות. Le gars, comme il savait que le Rambam, il allait lui donner un poison, et il a vu que le Rambam, il a réussi à s'en sortir de ce que lui avait donné comme bombe atomique, il a dit, il est très très fort le Rambam, il va me donner quelque chose d'incroyable. Qu'est-ce qu'il a fait par mesure de prévention? Il a pris plein de médicaments. הוא אמר, אם ישיג רעל כזה, אז זה יותר טוב לזה, ואם רעל כזה, זה. הוא שתה
כל הסוגים של הדברים, להציל את עצמו מהרעל. Il s'est imaginé, il va me donner ce poison, donc je prends cet antidote. Donc il a pris par prévention plein, ce poison, cet antidote. Donc il a pris par prévention plein d'antidotes. Il a avalé plein d'antidotes. ומתי שהוא שתה את המשקה שהרמב"ם מכין לו, Et quand il a commencé à boire la boisson que le Rambam lui a הוא היה préparée, פוחד. il avait tellement peur, הוא הולך לבית, הוא רואה שעוד לא מת. il est rentré chez lui, il voit qu'il n'est pas mort. הוא אמר אולי אם אני אוכל זה לא טוב עם הרעל. הפסיק לאכול זה, לא זה, לא זה. הוא היה רק שותה חלב כל היום. הוא אמר חלב זה מסנן את הדם. היה שותה רק חלב. Il s'est dit, oulala, j'ai rien, c'est bizarre. Peut-être que si je mange quelque chose, ça va mettre en action le poison qui m'a donné le Rambam. Et ça aussi, finalement, il a mangé plus rien, il ne pouvait que boire du lait pour nettoyer son corps. אחרי יומיים הוא פוגש את הרמב"ם. Après 2 jours, il croise le Rambam. הרמב"ם שואל אותו, שתית חלב? Il lui dit, t'as bu du lait? הוא נפל ומת. Et le type, il en est mort net. המלך קרא לרמב"ם, שאל אותו, מה עשית? Le roi appelait le Rambam, lui dit, qu'est-ce que tu lui as fait? איזה רעל? Quel poison tu lui as donné? הרמב"ם אמר לו, עשיתי בקבוק של מיץ פירות. Je lui ai donné un jus de fruits. J'ai fait une bouteille avec un jus de fruits. הפחד הרג אותו. La peur l'a tué. Et conclusion, c'est la peur qui l'a tué, c'est pas le poison. אדם צריך לדעת, פחד שמשתק אותו, זה פחד רע. פחד שמזהיר אותו, זה פחד טוב. Une peur qui paralyse, c'est une mauvaise peur. Une peur qui met la personne en attention, il le met sur ses gardes, c'est une bonne peur. אדם צריך פחד שמשתק אותו לא לעשות כלום, זה לא פחד טוב. פחד שתיזהר, תהיה חכם, זה פחד טוב. Une peur qui paralyse et que l'homme il fait plus rien à cause de sa peur, c'est une très mauvaise peur. C'est ça la conclusion de la question. Une peur qui met l'homme sur ses gardes et qui lui permet d'agir avec intelligence dans la vie, c'est une bonne peur. אדם צריך להיזהר, לא לעשות... אנחנו חושבים שאדם נולד בטבע עם פחד, מי שלא פוחד הוא משוגע. העניין עד כמה הפחד הוא דבר שהוא בטבע של האדם. הטבע של האדם בטבע טבוע פחד, אבל העניין עד כמה האדם יודע לשחק עם הפחד ולקחת את הסיכון עם הפחד. Le Rav dit que l'homme naît de toute façon avec une peur, c'est naturel, il naît avec ça. Maintenant, la sagesse de l'homme, c'est comment il va doser la chose et comment il va la doser et comment il va vivre avec. מי שלא פוחד הוא משוגע. Celui qui n'a pas peur, c'est un fou. Il fait n'importe quoi. העניין עד כמה יש לך אומץ לקחת סיכון בדברים. Le Rav dit, c'est à toi maintenant de voir, jusqu'où tu as le courage de prendre des risques. Tu dois évaluer. היה לנו, זה בשובה ישראל, יש בשובה ישראל הרבה דברים שהם מסורת בשובה ישראל. Il y a maintenant dans Shuvah Israël, l'organisation du Rav, des choses qui sont des transmissions, des choses bien, des règles très importantes chez Shuvah Israël, connues, des choses bien établies. אחד מהדברים של שובה ישראל זה הנהג שהיה לנו פעם בארץ ישראל. Les bases que le Rav a dans Shuvah Israël, c'est des choses qu'il avait déjà quand il vivait à l'époque en Eretz Israël. כמו שהיה העגלון של הבעל שם טוב. Comme le cocher du Baal Shem Tov. והיה לנו נהג שצדיק, אנחנו אוהבים אותו, הנה עבר כבר 15 שנים, ועד היום אנחנו זוכרים אותו, ואת המעשים שלו. Le Rav avait un chauffeur en Israël et qu'il aime beaucoup, et jusqu'à aujourd'hui, 15 ans après, il se rappelle de ses bonnes actions. כמה מהתמימות שלו, כמה בספרים שלנו כתבנו. De sa une bonne simplicité, ça veut dire une bonne confiance en Kadosh Baruch Hu, de sa tmimout, ça veut dire. Le Rav, il a pris des exemples et qu'il a écrit dans ses livres. פעם אחת הוא לקח אותנו לאיזה שיעור, הוא נוסע. Un jour, ce chauffeur prend le Rav pour l'amener dans un cours et il commence à conduire. היה לו השם ישמו פחד איום ונורא משוטרים. Et il avait une peur panique, ce chauffeur-là, des flics. לא יודעים למה. רק היה רואה אור כחול, הוא היה מתחיל לבכות. Dès qu'il voyait un gyrophare, il paniquait complètement, il pleurait. אנחנו נוסעים, פתאום מכונית משטרה עושה רעש, תעצור. Il commence à conduire, ils étaient en train de conduire, d'un seul coup des flics, il les rattrape, il voit les gyrophares, il dit « Hey, arrêtez-vous !» הוא התחיל לבכות, מה עשיתי, איך עשיתי, למה עשיתי, כמה עשיתי, בוכה. Et lui, il avait une peur panique de ça, il se met à pleurer, qu'est-ce que j'ai fait? יוצא מהאוטו, בוכה לשוטר, אמא שלי חולה, סבתא שלי חולה, בוכה, שעה, בוכה.
השוטר אומר, אני לא רוצה כלום, רק להגיד לך שהמנורה שרופה. מה אתה... Et le type il commence à pleurer, il lui dit ma mère elle est malade, et ma soeur elle est malade, et ça je suis malade, il commence à pleurer, il va pleurer, le flic lui dit pourquoi tu pleures? Je veux juste te dire que ton phare arrière, la lumière elle est cassée. אנשים פוחדים מדברים שבכלל לא קיימים. Les gens ont peur de choses qui n'existent même pas. דברים שלא קיימים, אין, לא קיים, על מה אתה פוחד? על מה אתה פוחד? T'as peur de quoi? Des trucs qui n'existent même pas en réalité. זה, הנהג הזה, כמה מוסר לימד אותנו בחיים. Combien ce chauffeur il lui a appris horreur de choses. יגידו למשה, בערב הוא היה עושה עוד עבודות. Le soir il faisait d'autres travail après le chauffeur. והוא עשה למישהו פעם סורגים. Il a fait... Qu'est-ce que c'est sorghum? ברזלים בחלום. Ah oui, il a fait des barrières en fer forgé là devant les fenêtres. C'était son métier qu'il faisait le soir. הוא עשה את זה בקומה שמינית. Il a fait ça au 8e étage chez quelqu'un. והוא מבחוץ עמד ושם הסורגים ונשאר בחוץ. Et il s'est mis à l'extérieur pour mettre les grilles, il s'est retrouvé dehors. Il s'est retrouvé Il les a coincés au 8e étage. Je le connais, je le connais. שם סורגים. כמה מוסר, כמה מוסר. Comment il a fait? Il a sauté? מה עשה בסוף? מכבה אש. Il est rentré par la porte d'incendie. ברוך השם, אין כמו התורה הקדושה. תורת השם תמימה, תורת השם תמימה, תורת השם תמימה, משיבת נפש. ברוך השם, זה טוב, אנחנו שמחים, אוהבים אתכם מאוד, הקדוש ברוך הוא ישמור אתכם, רבי אליהו תודה רבה, שתרגמתם טוב, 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 טוב. הקדוש ברוך הוא ייתן בעזרת השם שמחה והצלחה, ייתן לכולנו שפע, כל הטוב, כל הטוב, כל הטוב בעזרת השם.